חושבת שאתה צריך יותר להכיר את העם שבתוכו אתה חי. הגורל היהודי והסיפור היהודי הוא כבד. אתה יכול להסתכל ולהגיד, נכון, החיים פה מסוכנים וכבר פעמיים גלינו מארצנו. אוקיי. ואתה יכול להגיד, פעמיים גלינו מארצנו וחזרנו. ונלחמו בנו וניצחנו. יכול להיות שבסיבוב הבא אנחנו נשכיל להיות הרבה יותר ערוכים והרבה יותר חמושים והרבה יותר נחושים, הרבה יותר יהודים. האם אתה חושב שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא סכסוך דתי או סכסוך גיאוגרפי? אם אתה חושב שהסכסוך הוא גיאוגרפי, אתה בשמאל. אם אתה יודע שהוא דתי, אז אתה ממי אתה מפחד יותר, מיהודים או מערבים. כשאנשים פוקחים עיניים משתאות, איך זה יכול להיות שכל כך הרבה מצביעים לביבי? כן. בגלל שהוא יותר מוצלח מהחבר'ה שלכם. רוצים להעיף את ביבי בגלל שלא מוכנים לקבל את הדמוקרטיה ולא מוכנים לקבל את כישלון המדיניות שלהם עד עכשיו. אז כל פעם יש משהו אחר. עכשיו, זה שיש מיעוט קטן, קולני, עשיר מאוד, ממומן מאוד, מגובה במערכת המשפט, באקדמיה ובתקשורת, שהוא דעתו לא נוחה מהדמוקרטיה, זה לא אומר שאין עיוות דניאל, אני לא אמרתי שזה לא קשה. מי הירב רך הלבב? יעלה על מטוס וזה נראה אם ישלם את המחיר הגלות. האורחת שלי היום היא עירית לינור. עירית היא אחת מהדמויות המרכזיות בעולם התקשורת והתרבות הישראלית. היא בעלת תואר בישראל היום, היא מגישה בתוכנית גלץ, היא סופרת, תסריטאית ובימאית, ומשתתפת קבועה בתוכנית הפטריוטים. היא ידועה בביקורת הפוליטית החדה שלה, והיא נמנית בין המוחות המומחים הגדולים בישראל בענייני עיצוב תודעה בתקשורת הישראלית. באמת? כן. אוקיי. מה שלומך, עירית? אתה יודע שאני בכלל לא חושבת שיש לי דעה חריפה על כלום. זה סוג של המבנה המוזר של התקשורת בישראל, שיצור מיינסטרימי כמוני, באמת, אני אשכרה הממוצע הארצי, אז אני גם לא מדברת או כותבת בחריפות, זאת אומרת, נגיד בכל הנוגע לווליום או ביטויים קשים, זאת אומרת, באמת, אני ממש קישוט סלוני, מאיקאה כזה, אתה יודע, שאין עליו מחלוקת בכלל, אבל איכשהו יוצא שבאמת בנוף התקשורתי, אז אפשר לטעות כמוך ולחשוב שיש בי איזה משהו חריף. לא, חריף. מומחית, לא, כל מי שבתקשורת הוא מומחה לכל דבר, הוא מומחה להכל, וטיפח רוחי, אם אני אערער על הקביעה שמישהו קבע שאני מומחית. יופי. לא יקרה. שמח לשמוע. כן. כן, על החריפות שלך וההקשר למרכז, שבעצם אמרת שאת המיינסטרים, את הדעה הרווחת. אני חושב שמשהו שמאפיין את התקשורת בישראל, ואולי בכללי, זה שהאמצע, המרכז, לא מקבל מספיק במה תקשורתית כמו הקיצוניים. אתה קורא לזה מרכז וקיצונים, ואני קוראת לזה רוב ומיעוט. כן. הרוב לא מיוצג בתקשורת, כן. לא, והמיעוט מיוצג, מיעוט מהצד השמאלי של המפה, מיוצג ובגדול, לא רק בתקשורת, גם באקדמיה, גם במערכת המשפט, בצמרת צה"ל, בצמרת מערכת הביטחון, הפקידות הבכירה. אבל אני לא חושבת שנכון לקרוא לזה מרכז או קיצונים. כל הסיפור פה, איך נראית ישראל, איך נראית מדינה, שבה הרוב לא זוכה רק לביטוי פוליטי סמלי, כן. אחרי ההצבעה שלו בקלפי, אבל מודר ממוקדי כוח אחרים. כן. אבל אני לא מגדירה את עצמי כמרכז, אני מגדירה את עצמי בתור הרוב, ובאופן אישי אני מגדירה את עצמי כצודקת. כן, זה אני שמתי כן. לב. כן. זה משהו בזה קצת לא חריף, אבל נחרץ. לא יודעת אם נחרץ, גם תמיד אומרים נחרץ באיזה אופן. כן, תראה, אני מאוד אוהבת להיות צודקת, אני לא חושבת שאני חריגה בנוף האנושי, כולם אוהבים להיות צודקים, אבל אני גם פועלת בשביל לשמר את צדקתי, ומי שרוצה להיות צודק כל הזמן, כדאי מאוד שלא יתאהב בטעויות שלו. ולכן אני לא מתאהבת בטעויות שלי, כדי שלא יצא שאני לא צודקת.
אז אם יש איזה משהו שאני בודקת אותו, ואני נראה לי שייתכן שהוא לא בדיוק נכון, אז אני אבחן אותו מחדש, ואני אשנה את דעתי, כי אני רוצה להמשיך ולהיות צודקת. הבנתי. זאת אומרת, בשביל להיות צודקת, אני צריכה להודות בבורותי. או בטעויות, כן, בוודאי, כן. כן, אז את זה, אוקיי, כן. אני מעריך את זה, ואני מבין למה זה לא נחרץ כמו שאולי הצגתי את זה, כן. אז אני מקבל. אבל למה לדעתך זה ככה, ואיך, אני גם רוצה להגיד רגע שאני קיבלתי המון בקשות לארח אותך, ממש, ואני חושב שזה בגלל שאת מייצגת את הרוב, והלא נשמע, הרוב שמרגיש לא נשמע. כן. למה לדעתך זה המצב? בגלל שמהרגע שאתה... אני חושבת שהשמאל טוב מאוד בזה, לעשות עבודת רגליים ועבודת שטח, וכל נישה ולו הקטנה ביותר שמתפנה, לשים שם אנשים שלא, כדי שאפשר יהיה לממש מדיניות בכל מיני תחומים. ואז, אם אתה לא עושה את זה, ואתה בונה על פובליציסטיקה, או על להתווכח עם בג"ץ על איזה משהו, ניקח לדוגמה סתם, משהו קטן, שולי, זוטי דברים. הרפורמה המשפטית. הרי אין שום צורך ברפורמה המשפטית. אין בה שום צורך. פשוט כל מה שהיה צריך זה שהשופטים יפסקו על פי החוקים הקיימים ועל פי הסמכויות שהוקנו להם באופן מפורש. מהרגע שאתה לא פועל על פי חוק, אתה לא פוסק על פי חוק, אתה לוקח לעצמך סמכויות שהן לא קיימות בחוק, מה זה משנה איזה רפורמה ואיזה חוקים אתה תחוקק? אם הנטייה של בית המשפט העליון היא לעשות מה שהוא רוצה, אז החוקים כבר לא משנים שום דבר. ואז העניין הוא בסך הכל פרסונלי, או ששופטים יחליטו לפסוק על פי חוק ולפי הסמכות שלהם, או שימנו שופטים או שיעשו את זה, או שיפסקו לפי השקפת עולמם, שהיא תהיה נגיד השקפת העולם שלי, שאני תומכת בה אגב. את תומכת בהשקפת העולם של עצמי, כן. של עצמך, לא של כן, בג"ץ. כן, של עצמי. אז, אבל... מהרגע שאתה מציב אנשים אפילו שם, אתה מציב במינהל מקרקעי ישראל, אתה עושה מינויים באקדמיה, אתה עושה מינויים בצמרת צה"ל, בתחתית צה"ל, ברגע שיש לך שליטה על הברגים הקטנים במערכת, אז המערכת היא שלך בסופו של דבר, ואז אתה יכול גם להפעיל אותה מהברגים הגדולים. א', מי מחזיק באותם ברגים קטנים? מי שממנה. אני אתן לך דוגמה באמת. אני עוד בממשלת נתניהו, לפני ממשלת בנט-לפיד, התבקשתי והסכמתי להיות חברה בוועדת השמות הממשלתית. תפקיד שאין בו תהילה, אין בו כסף, אבל זו ועדה שהיא נותנת שמות ליישובים חדשים, אם מישהו יגלה הר חדש, אני מניחה שאנחנו אלה שנקרא לו בשם, נדמה לי שגם צמתים או מפעלים גדולים. וחלפו, מילאתי את כל התפסים, עמדתי בכל הקריטריונים, חלפו חודשים, ממשלת נתניהו נפלה, אני עדיין לא מוניתי, עלתה ממשלת בנט-לפיד, תוך 3 שבועות גם מרץ, ונדמה לי גם מפלגת העבודה, וגם ימינה הוא היה. ימינה, איך קראו לה המפלגה של בנט? בנט ימינה, כן. ימינה. מיד מינו 3 חברים חדשים לוועדת השמות. מצד שמאל, 2 שמאלנים, כזה הארדקור. בנט מינה מישהי שלו, שהוא בסדר איתה. תוך פשוט באמת כהרף עין. אני עד היום, עצם היום הזה, גם אחרי שהממשלה נפלה, עדיין לא הושלם המהלך של למנות אותי, בגלל שיש כל מיני מניעות משפטיות שונות ומשונות. אבל זה את מתארת את הבעיה שהיא הסיסטם, המערכת עצמה. זה בגלל שיש ייעוץ משפטי למשרד ראש הממשלה, שהוא מתעכב, והוא בודק, והוא מעלה מניעות משפטיות, ועוד כל מיני דברים שלא עלו כשהממשלה הקודמת רצה למנות את החבר'ה שלה. למה זה קורה אבל? זה קורה בגלל שאתה לא דואג למנות בכל מקום אנשים שאתה יכול לעבוד איתם, ושיועצים משפטיים יהיו יועצים משפטיים ולא קובעי מדיניות. כן. וזה אומר, איך אמרו בפולישוק, שצריך לעבור דרוז וצ'רקס,
לא תמיד מספיקה רפורמה. זו הייתה התיאוריה של איילת שקד, שהיא לא ביצעה אותה בהצלחה לגבי מה לעשות עם בית המשפט העליון, וזה לאט, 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 לייצר ברית עם לשכת עורכי הדין, ואז לעשות כל מיני עסקאות, ואז להכניס אני יודעת, את אלכס שטיין ואת יעל וילנר, כל מיני שופטים כאלה, ובתמורה יכניסו את רותי רונן ואת גרוסקופ, אני כבר לא זוכרת את השמות באיזה תקופה הם מונו. ללכת על הכיוון הפרסונלי. כן. אבל אפשר לקרוא לזה הרבה דברים. אני לא יודעת אם זה נכון לגמרי לקרוא לזה דמוקרטיה, אני עוד לא השתכנעתי. אוקיי, אז אני אשמח שניכנס כמובן לכל העניין הזה, כי שם אני... לא, אני קצת מקלל את עצמי שפתחתי בכאלה נושאים כבדים. הכל בסדר, אל תדאגי, אנשים איתנו. יש בעצם כמה דברים, כי את אמרת על הרפורמה והבעיות במערכת המשפט וזה, אני אשמח שניכנס לזה, אבל לפני זה... לא, אפשר גם לא. אפשר גם לא. כן. לפני זה אני רוצה שניכנס, אבל בכל מקרה, לעיצוב תודעה על ידי התקשורת, ולמה זה קורה. אז השאלה הראשונה לדעתי, היא האם לדעתך בכלל הציבור מקבל מידע אמין מהתקשורת? לא. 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 תראה, גם לקרוא לזה, לקבל מידע, קודם כל יש הרבה מאוד צינורות לקבלת מידע. אני לדעתי יכולה לזהות אנשים שהם מקבלים את המידע שלהם מקבוצות וואטסאפ, שיש להם איזה טרנד, ושולחים אחד לשני צילומי מסך של כותרת וכותרת משנה. ממש, היום אני מקבל מלא כאלה בימים אלו, אנשים שולחים מלא, כן. ואלה כבר קבוצות שהן מוטות פוליטית, והם מזינים את עצמם באותה אינפורמציה. כן. תראה, בשביל לקבל אינפורמציה, קודם כל זה מהלך אקטיבי. אני, לדוגמה, שנים, נגיד, חדשות בטלוויזיה, אני לא צורכת כבר, אני לא יודעת אם 10 או 15 שנה. לא צפיתי במהדורת חדשות. בין היתר, בגלל שזו העבודה שלי, ואני כן צריכה לעבוד לצרוך אינפורמציה, וכל הפרשנויות והציפופי גבות והנשיפות של מגיש או מגישת החדשות, מבחינתי זה גוזל המון המון זמן. ממש. ואני יכולה את כל הנושאים שמדברים עליהם, ללמוד אותם בצורה תמציתית יותר וגם מעמיקה יותר, אם אני פשוט קוראת. ואז גם אם אני אקרא את זה בכל כלי התקשורת שאני יכולה לראות, ואני עושה את זה, זה ייקח לי הרבה פחות זמן מאשר לצפות במהדורת חדשות שלמה. ואני, נגיד, אם מראים לי איזה 12 שניות של מישהו אומר משהו נורא, אז אני מהנודניקים האלה שהולכים ומחפשים את הסרטון המלא בשביל לראות את כל האירוע הזה. זאת העבודה שלי. כן. אז יש פה שני דברים שאת נוגעת בהם, שאחד זה בעצם להיות סטריליות של העבודה שלך, מצריכה ממך לא לקבל את המידע דרך... לא הסטריליות, העובדה שאני רוצה גם לישון צהריים, זה חשוב לי. גם. אז אני לא יכולה לחלות את הערבים שלי בלהקשיב זהו. זה הצד השני, שזה בעצם זה שהחדשות מגיעות בצורה הכי מגעילה של כסח שיש. לא מפריע לי כסח. פשוט אין לי בזה שום תועלת. זאת אומרת, מבחינתי זה לא אפקטיבי למה שאני צריכה, להבנתי, לדעת, כדי שאני אוכל לדבר על משהו. זה ברור שאני לא יכולה להקיף הכל, ואף אחד לא יודע שום דבר לעומקו, והרבה תמיד יש מה ללמוד, אבל אני יודעת שאם יש מקום שממנו אני לא אלמד כלום, זה אולפני החדשות. לגמרי שזה מעניין, כי את בפאנלים יושבת הרבה פעמים. כן. איך זה מרגיש לי, הקונפליקט הזה? הפאנל של פטריוטים? איך אתה משווה את האירוע הנפלא הזה לאולפן חדשות? אוקיי, אני אשמח לשמוע עוד... אולפן חדשות של תפקיד מסוים. הפטריוטים הוא תוכנית שהיא חיה אחרת, ואני יודעת, ואני מכירה את ההתפתחות שלה, בגלל שאני הייתי שם מהתוכנית הראשונה. כן. כשזה היה איזה קו-פרודוקציה, זה שודר מאולפנים במערכת ynet בתל אביב. המנחה הראשון היה אטילה שומפלבי, תאר לעצמך. וזה היה לפני 10 שנים, או משהו כזה, קצת יותר אולי. הוא היה פה, התארח ודיברנו על זה, כן. אטילוש. איזה שם יש לו. אוקיי, אז מה ההבדל בין זה לבין... ההבדל הוא שתוכנית חדשות היא כזאת שאמורה להביא את החדשות, פרשנות, כתבות, הרחבות, והפטריוטים דנה בענייני היום, מתוך נקודת מבט מסוימת. זהו, יש אג'נדה.
ערוץ 14 הוא ערוץ ימני, הפטריוטים היא תוכנית ימנית, ולא מעצם העובדה שכל המשתתפים בה, חוץ משמאלני אחד, הם כולם ימני, כן. כן. כן, כן, לגמרי. אז האם זאת בעיה שהערוצים מזדהים עם צד במפה, או שהשיטה עצמה היא גם בעייתית ב5 דקות תביא לי כותרת, שזה מה שבדרך כלל קורה? תראה, בעולם מתוקן, אני שונאת שאומרים את זה, אני הייתי מעדיפה שגופי השידור יהיה בהם תמהיל משכנע של הספקטרום החברתי והפוליטי בישראל. זה מה שאני הייתי מעדיפה. ואז אנשים היו מרגישים שהם מיוצגים, אם לא בתוכנית הזו, אז בתוכנית אחרת, ואם לא הדובר הזה בפאנל מסוים, אז דובר אחר שייתן לו קונטרה. כן. זה לא קרה, ואז אני חושבת שערוץ 14, וגם הפטריוטים, הם נתנו תשובה לשאלה, עד מתי נצטרך להיאבק על זה שישב ימני באולפן שישי. והתשובה היא, נפסיק להילחם על זה ונעשה פשוט ערוץ משלנו שבו לא תצטרך לחשוב מי יהיה הראשון באולפן חדשות 12 שיקטע אותך אחרי 2 משפטים. כן. זו אגב בעיה גם תראה, עמית סגל הוא הכוכב הגדול של חדשות 12. לקרוא לו שמאלני זה לא נראה לי אפשרי. לא, אבל אני אומרת, בגלל שהוא יחסית לסביבתו, אז הוא כן ימני. הוא יושב בפאנל של כתבים ופרשנים שהם, בוא נאמר, הרבה פחות משפיעים ממנו, הרבה יותר מפורסמים, הרבה פחות מפורסמים ממנו, הרבה פחות מצליחים ממנו. 2 משפטים הוא לא יכול להשלים. נכון. קופצים עליו בזה אחר זה, אחר זה, אחר זה, אחר זה. ראיתי אותך, נראה לי אצלו, עם סשן עם עינב גלילי. בפגוש את העיתונות, כן. זה שנה שהייתי שם. וזה ממש קשה לצפייה, אי אפשר לדבר משפט. כן. את ממש אומרת את זה גם שם. כן, נכון. ולמרות ההתערבויות והרצון הטוב, ובאמת מחברת החדשות התייחסו אליי נהדר, אבל אתה לא יכול לשלוט באנשים שפשוט לא יכולים לשאת. הם לא יכולים, אתה מרגיש כאילו את האינסטינקט החייתי שעולה בהם. כן. עכשיו תראה, מעבר לזה שאני מיינסטרים, מעבר לזה שאני צודקת, אני גם אישה שבוא נגיד, אני לא צעירה כמו שנהגתי להיות לפני כמה שנים. אין לי כוח לריב על זכות הדיבור, ואז אחרי 3 משפטים שכל העולם על הראש שלי, לא בא לי. מבין אותך לגמרי. כן, וגם היום מצלמים את זה בשישי בצהריים, וזה היה דופק לי את השבת. כן. אז דבר ראשון, אני כן אגיד שזה, נראה לי פה, אני גם עושה משהו דומה, אני מנסה להביא אנשים מכמה שיותר ולתת להם להביע, כי זה נראה לי מה שחסר. אני אומר, אני בתור אזרח שלא לא מקבל חדשות בצורה טובה, אז זה מה שמניע אותי. ומתוך זה עלה פה הרבה פעמים הדיון על האם ימין ושמאל זה לא משהו שכבר צריך לזנוח, כי את נורא מזדהה כימין. וזה צורם לי כי את מאבדת קהל. שיכול להקשיב לך ולהרוויח המון. כמו שכתוב בהמנון, להיות עם חופשי בארצנו. אני רוצה להיות חופשייה להביע את דעותיי ולחשוב את מחשבותיי. אני משתדלת לעשות את זה באופן רהוט, להבהיר את עצמי, לא להיכנס למריבות מיותרות, אם כי, אם במקרה לא יצויר, כי נפתחה איזו מריבה, וייתכן שאני זו שהציתה את הזרד הראשון, אני יכולה גם להמשיך אותה, זה לא... כן, ברור לי. אבל על הקטע של לא להגדיר, כן, אני ימין. רוב עם ישראל היושב בארצו הוא ימין. אין עם זה שום בעיה. אני לא עושה לעצמי איזה... אולי בגלל זה גם פשוט להגדיר את זה כימין ושמאל זה מיושן, כי החלוקה מזמן היא לא... איפה השמאל אם הוא קיים בצורה הזאת בכלל? אני חושבת שאני יכולה לתת לך את ההגדרות עומק. האם אתה חושב שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא סכסוך דתי או סכסוך גיאוגרפי? אם אתה חושב שהסכסוך הוא גיאוגרפי, אתה בשמאל, ולא משנה מה אתה אומר בכל עניין אחר. אם אתה יודע שהוא דתי, אז אתה ימני, כי אז אתה גם תדע שאתה לא נמצא פה באיזה אירוע שאתה יכול עכשיו להתחיל לסרטט מפות. עזוב את ידיעת ההיסטוריה ומה קרה כשניסינו להתייחס לסכסוך הזה כגיאוגרפי. זו שאלה ראשונה על מנת להבין אם אתה ימין או שמאל. כן. יש עוד 2.
האחת, האם אתה יותר יהודי או יותר ישראלי. מי שיותר יהודי הוא ימין, אי אפשר להיות ישראלי בלי להיות יהודי. אני לא רוצה להרחיב את זה, אבל זו ההגדרה שלי. אם אתה יותר ישראלי, אוקיי, אז אתה מנסה להוביל את האירוע לכיוון שוודיה, דוברת עברית, עם כובע טמבל וסנדלי שורש ועגבניות שרי ובמבה, אבל זה לא מספיק. והדבר הכי דרמטי הוא מעורר חלחלה, אבל זאת שאלה שהתשובה עליה היא משמעותית, זה ממי אתה מפחד יותר, מיהודים או מערבים. ולכן כל הרמטכ"לים לשעבר, אני זוכרת איזה כתבה, ראיתי איזה קטעים ממנה שהיה פעם באולפן שישי, שניסו לגייס לרפורמה את כל הרמטכ"לים לשעבר שיגידו כמה ביבי הורס את המדינה או משהו כזה, אבל זה היה שהם הזהירו שהדבר הכי מסוכן למדינת ישראל זה הקרע הפנימי. לא, הדבר שהכי מסוכן למדינת ישראל זה חמאס, הרשות הפלסטינית, מצרים אגב, גם כן, חיזבאללה ואיראן. וואו, כן. ואם אתה שואל מישהו, מי מפחיד אותך יותר, בן גביר או... אז רק אני הזדהיתי לפי מה שאת מגדירה כימין, אבל אני לא חושב שיכול להיות ימין אם השמאל הוא כל כך... ימין ושמאל זה מעיד על איזשהו שוויון בין הצדדים. אולי השיח הוא לא ככה, כאילו הגדרת אותי כימין, אני לא יודע אם זה מה שהייתי מזדהה איתו, זה בעיה שלי כאילו. כן. אוקיי, קיבלתי. כן. אוקיי, אני פשוט, בסדר, אני בעד, כן, האחדות מבפנים כדי לנצח אותה. פה אתה ממש, אין בינינו שום ויכוח, ויתרה מזאת, יש אחדות מעולה, תמיד הייתה, גם בתקופת המחאות נגד הרפורמה, תמיד הייתה, ויש גם עכשיו. יש מיעוט מאוד מאוד קטן, שדעתו לא נוחה מהדמוקרטיה הישראלית, כי הדמוקרטיה, משמעותה שלעיתים הוא יפסיד בבחירות, ולעיתים הוא יפסיד בבחירות בגלל שלא רוצים לקנות את הסחורה שלו, כיוון שזו סחורה לא טובה. וכיוון שהמיעוט הזה, שביום טוב מדובר ב4 מנדטים של שמאל, אתה יודע מה יותר, נגיד 8 מנדטים של שמאל. עכשיו יש סקרים שרואים מפלגת העבודה ואיחוד של מרץ, יכולים להגיע אפילו ל10 מנדטים. 100%. עדיין רק 10 מנדטים, וחלק ממאפייני המחנה הזה, זה שהוא לא מוכן לקבל את העובדה שההצעות שהוא הציע לא עבדו, שצריך לקבל הצעות חדשות, ושהציבור דחה את ההצעות שלו. כן. עכשיו, זה שיש מיעוט קטן, קולני, עשיר מאוד, ממומן מאוד, מגובה במערכת המשפט, באקדמיה ובתקשורת, שהוא דעתו לא נוחה מהדמוקרטיה, זה לא אומר שאין איחוד ראשית, המיעוט הזה יש לו עוד כמה מאפיינים, הוא מאוד מרוכז, אתה יודע, בקיבוצים הוא תל אביבי, בעיקרון. גם הוא לא צעיר כמו שהוא נהג להיות לפני כמה שנים. בדיוק, כן. וזה שהוא מר נפש, מסוכסך, קרוע, שונא את עמו ואת מולדתו, ואת יריביו הפוליטיים על אחת כמה וכמה וכמה. זה לא אומר שהעם קרוע. אבל הגדרת אותו כשמאל. כן. אבל זה לדעתי קצת בעיה, קצת עושה עוול. לא, הם שמאלנים בגלל שבסופו של דבר הם חושבים שזה סכסוך גיאוגרפי, ושבסוף כל המחאות והשלטון שלהם וסילוק שלטון הימין, הוא החלום באספמיה על מדינה פלסטינית שוחרת שלום, שתקום לצד ישראל. ואגב, הסיבה שזו אופציה שהם שוקלים אותה, זה בגלל שמלכתחילה הם לא מספיק יהודים בשביל להבין למה אנחנו כאן ולמה זה שלנו. כן. בין אם מבטרים על חלקי מולדת ובין אם לאו, אתה צריך לדעת קודם כל שזה שלך. לא שאתה מחזיר משהו לבעליו החוקיים. וזה מה שעושה אותם שמאל, בעיניי לפחות. אני מבין מה שאת אומרת, אני חושב שהגדרה יותר טובה, את נתת פעם. יש לך הגדרה יותר טובה משלי? שלך. יש לי הגדרה שלך יותר טובה מעכשיו. רגע, אמרתי, וואו. יש לך ציטוט שאני חושב שהוא אפילו די מפורסם, שזה יש בסך הכל 4 מפלגות בישראל. יש ליכוד, יש חרדים, יש רק לא ביבי ויש ערבים. כן. אז זה נראה לי כי אין... זה לא הגדרה לימין שמאל, זה ציור של המפה הפוליטית. זה מה שאני אומר, זה קצת יותר עושה חסד. מדליק מצידי, אני לא זכרתי את זה. כן. תודה שהזכרת לי. בהחלט מבריק מצידך. אני פשוט לא מבין איפה אני נכנס פה. אחת מתוך 4. את נכנסת איפה? ליכוד. כן. בגלל זה את מייצגת את רוב העם גם בעינייך. כן. מעניין. תראה, זה ברור שזה המפלג... תראה,
ברור שזו המפלגה הגדולה ביותר בישראל. ברור גם שחלק מהמפלגות הלוויין, נגיד, אלה שלא מחרימות את ביבי, שזה הציונות הדתית ועוצמה יהודית, הם ליכוד, כאילו, לצורך החלוקה הגסה הזו. ואם אתה מצביע על אחת מהמפלגות האלה, בסופו של דבר, העניין של החרם על ביבי נהיה מאפיין זהותני של מחנה פוליטי שלם. אתה יכול לשמוע את גדעון סער או את אביגדור ליברמן, הם מדברים איזה דיבורי ימין, אבל הם לא מוכנים להיכנס לממשלה של נתניהו. אבל יש המון ציבור בין לבין שלא רוצה ביבי, הוא לא רוצה את כל ההצעות הנוספות, הוא לא חרדי והוא לא ערבי, והוא מרגיש בטח חסר אונים כרגע. הוא לא מבין מה החיים שלו. כן. הוא מה שנקרא לא יודע את נפשו. יש משהו, כשאנשים מציעים כל מיני הצעות, מה כדאי לעשות, משול הדבר לרווקה, שמציעים לה להכיר את בן השכנים מוטי, אך היא מסרבת כיוון שהיא שמעה שברד פיט עדיין פנוי. בן אדם שהוא ריאלי יכול לבחור אך ורק מבין האפשרויות שמונחות לפניו. וואו. ולכן כשאתה מדבר על אנשים שלא מוצאים את מקומם, ואז הם חולמים על מפלגת הימין הקסומה, חדשה מהניילונים, עם בנט, עם כל האלה של הקואליציה הקודמת, ואולי איזה משהו חדש שישנה את כל התמונה, נגיד, יוסי כהן. כן. זאת לא אופציה אמיתית, היא לא קיימת, היא בדיונית, היא פוסטר, היא ברשימת המשאלות והפנטזיות של מי שחולם אותם. אני יודעת מה מונח לפניי, בגלל שאני מכירה את החומרים. אז תראי לי את זה יותר שאני אבין. כי הם כבר היו שם. אני יודעת שגם ליברמן וגם גדעון סער וגם בני גנץ ישבו בקואליציית האחים המוסלמים, ומרץ, שזה שמאל מאוד רדיקלי, הכל בשביל להחרים את הציבור, להחרים פוליטית את הציבור הגדול ביותר בישראל. זה מה שאני יודעת. זה מה שאני יודעת. עכשיו, לחשוב מדוע נתניהו הוא מוקצה מחמת מיאוס יותר מבני גנץ או יאיר לפיד או תמר זנדברג, זה אני לא קיבלתי את הנימוקים שלהם, שזה היה, אני חושבת, הם נוסחו ב4 מילים, שוחד, מרמה והפרת אמונים. כן. את זה קל להפריך, אבל יש דברים אחרים. תשמע, כן. אני בהחלט יכולה להבין שיש אנשים שלא מעוניינים להצביע לנתניהו, בגלל שלא מייצג את השקפת עולמם הפוליטית, ולא אוהבים את הקואליציה שלו, 100%. אבל לא צריך להיות בשביל זה שמאל. האם יש האופציה היחידה למישהו חילוני שיחליף אותו הוא מתוך הליכוד? לא, אני חושבת שאם אתה לא, דעתך לא נוחה מנתניהו, והצבעת למפלגה אחרת, זו דמוקרטיה וזה בסדר גמור. אני חושבת שאם אתה מרגיש שיש כל מיני דברים שאתה לא אוהב, אבל בסך הכל אתה חושב שאפשר לעשות איתו עסקים, אז אתה לא תצביע למפלגה שהתחייבה וקיימה לעולם לא לשבת איתו בקואליציה. זה כל מה שאני אומרת. ואם אתה מוכן לקבל על עצמך את האיסור הזה, כדי לבטא את חוסר ההסכמה הפוליטית שלך עם נתניהו, אז ברכותיי, אתה בשמאל, והכל בסדר. אבל יוסי כהן, כשאת מגדירה אותו כפוסטר, אני ממש מבין. זאת אומרת, זה מה שלא עבד עם גנץ בזמנו. אבל אולי זה כי הצורת ניסיון להתחרות ביכולות הפוליטיות האלה של ביבי, הן פשוט כושלות. ולכן, אתה יודע, הוא מנצח בבחירות, כי יש לו תמיכה מאוד רחבה, זה כאילו כל הזמן, שאנשים פוקחים עיניים משתאות, איך זה יכול להיות שכל הרבה מצביעים לביבי? כן. בגלל שהוא יותר מוצלח מהחבר'ה שלכם. ולכן, המדיניות שלו היא מקובלת על חלקים גדולים יותר בציבור, הטמפרמנט שלו מקובל על יותר אנשים בציבור, הוא הצליח לשכנע אנשים אחרים במעשיו ובדבריו, שכדאי להם לתמוך בו, או שהוא פשוט, גם אם לא כדאי, יותר כדאי מאשר לתמוך בחברה אחרים, והצביעו לו. ואנשים שהם מיעוט, מבקשים ממני להסביר למה הצבעתם, תסבירו אתם למה הצבעתם ליאיר לפיד. כאילו, אני לא, זה שאלות שאני לא רוצה לענות להם. את לא מבינה את רק לא ביבי? לא. לא. זאת אומרת, אני מבינה, אבל אני מסבירה את זה במונחים שהם לא מנומסים במיוחד. אני אשמח לשמוע, אבל אני אגיד פשוט שכאילו, אמרת מקודם שוחד מרמה והפרת אמונים, כן? זה בעצם אולי האג'נדה הכי גדולה. לא, זה אג'נדה שהיא פיקטיבית.
ראשית, הם לא מתעניינים במשפט, הם לא מתעניינים בדרכים הפליליות שפעלו בהם הפרקליטות והמשטרה כדי להעמיד את התיקים האלה. הם לא עוקבים אחרי המשפט, הם לא יודעים שלפני כמה חודשים כבר, אולי אפילו שנה כבר, למעלה משנה, שבית המשפט הודיע על התביעה שכדאי שיוותרו על עבירת השוחד, כי הם לא הצליחו להוכיח אותה. הם לא יודעים. רוצים להעיף את ביבי בגלל שלא מוכנים לקבל את הדמוקרטיה ולא מוכנים לקבל את כישלון המדיניות שלהם עד עכשיו. אז כל פעם יש משהו אחר. פעם היה יוקר המחיה, היה שוד הגז. צוללות. מה? צוללות, יין. הצוללות, אתה רואה את הפיקציה פה, בגלל שכשרק הרכיבו את התיקים האלה, אז קראו לצוללות, מספר שניתן להם היה 3,000. וזה כדי שהם ייכנסו מראש לסריה של תיק 1,000, 2,000 ו-4,000. ובזה שאומרים 3,000, אז אומרים, זה גם ביבי. היום זה אתה הראש, אתה השם. כל פעם זה משהו אחר, לראות מה שתופס. עם זה את לא מסכימה? לא. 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 גם אנשים מבלבלים בכוונה, יש כאלה שבכוונה, יש כאלה שמתוך בורות, מה ההבדל בין להדיח רמטכ"ל לבין ראש ממשלה. ראש ממשלה נבחר בבחירות, רק הציבור הוא זה שיכול להדיח אותו. זה רעיון שהוא לצנינים בעיני הציבור הזה. הם רצו שידיחו אותו על סמך זה שהוגש נגדו כתב אישום, הם רצו להדיח אותו כשרק הייתה החקירה, זה כבר נראה להם מספיק. כל פעם יש סיבה אחרת שאינה דמוקרטית, שהיא מספיקה בשביל להדיח ראש ממשלה שאינו לרוחם. ושוב, בעיניי זה פחות בכיוון הדמוקרטי, פחות בכיוון של זכויות אדם, כפירה מסוכנת ומחוצפת בעיקרון של חזקת החפות. הרבה דברים שהם, בוא נגיד, מנוגדים למטרות המוצהרות של המחנה הזה, שהוא בעד כל הדברים היפים והצודקים. כן, כביכול אפשר לטעון שמשהו באיך שהוא עובד לא דמוקרטי. זה בעצם הטיעון, נראה לי, של רק לא ביבי, שהוא משמר את הכוח שלו בעזרת שחיתות. הם יכולים לטעון את זה עד מחר, שיוכיחו. כן. שיוכיחו, זה קל להגיד שמישהו מושחת. אגב, בתור ביטוי של אגב שיחה, זה בסדר, אפשר להשתמש בו. כמו שאגב, אפשר להשתמש במונח בגידה, בלי שיגידו שישר את מסיתה להעמיד מול כיתת תיאורים. נכון. כאילו, מהרגע שיש כל מיני ביטויים שהם גם נהיו עבירות פליליות, אז גם אסור להשתמש בהם בשיח. אפשר להגיד שהוא מושחת, אבל אתם רוצים באמת שזאת תהיה סיבה להדחה, קודם כל, תוכיחו. שנית, גם במקרה של הרשעות, ראש ממשלה יודח רק אחרי שמוצאו כל ההליכים. עד ערעור חלוט בבית המשפט העליון. בגלל, והחוק הזה, חוק יסוד ראש הממשלה, הוא אבן יסוד חשובה מאוד בדמוקרטיה, בגלל שהיא מונעת ממערכות שאינן העם, למנות ולהדיח נבחרי ציבור. אנשים התרגלו לדבר על פוליטיקאים בגועל, ולהתקרצץ איתם על זה שהח"כים אישרו לעצמם העלאת שכר, השרים. אתם בדקתם מהי עלות שכר של היועץ המשפטי לממשלה, של פקידים לא ממונים, של שופט עליון, עם הפנסיות התקציביות שלהם? זה כאילו פקידים שהצליחו לסדר לעצמם, בתוך משרד האוצר, בתוך משרד המשפטים, העלאות שכר, וכל מיני תחמונים כאלה, בשביל להבטיח את התנאים שלהם כשהם עוברים ממקום למקום, והם מרוויחים פי 2, לפעמים פי 3 מנבחרי ציבור, אבל את מי שמבזים, למי שלועגים, זה לנבחרי הציבור, שמבחינתי, אתה יודע, זה החבר'ה שלי, גם כשאני חושבת שאוי, אלוהים, באמת, מה בחרנו? ממש? יש לך רגעים כאלה? בוודאי, זו שאלה. אוקיי. אבל זה כלום לעומת מה שאני אומרת, אוקיי, בבחירות הבאות, ייתכן שחלק מהם לא יזכו לתקופת כהונה נוספת. אין שום דבר שאני יכולה לעשות בשביל לבטא את מורת רוחי מהיועצת המשפטית לממשלה. כן. מפרקליט המדינה, מהמשנה לפרקליט המדינה, ממחלקת הבג"צים, כלום. כן. שום דבר. אז שני דברים שאני לא מבין. אחד, בהקשר של, אמרת מקודם, אני רוצה לחזור אחורה דווקא לזה שאת אמרת בהשוואה בין ימין לשמאל שעשית את כל השאלות, אז בעצם הגדרת את העניין שיש פה בעיה שהיא לא, פתרון מדיני לא יעזור בה. לא. אז האם לדעתך הממשלה והליכוד
הולכים לכיוון הזה. זה א', דבר שאני לא לגמרי מבין, וב', אני לא עדיין מבין האם לדעתך התודעה בתקשורת מתעצבת על ידי שמאל. זאת אומרת, אתה... כן. כן. תשובה לשאלתך השנייה, כן. תראה, החינוך מחדש, אם מדברים על עיצוב תודעה שצריך לעשות, חלק מהעניין שנעשה, זה להסתיר את כל הפתרונות היעילים, בגלל הרדיפה אחרי החלום באספמיה של שטחים תמורת שלום. בגלל זה, אני עד היום לא אוהבת את בגין, בגלל זה. בגלל ההסכם שלום. בגלל שהוא התחיל עם הקונספט הזה. תן שטח, תקבל שלום. לא, אחד מהדרכים להרתיע אנשים מלפתוח נגדך במלחמה, היא אם הם יודעים שהם יפסידו משהו שחשוב להם. ברור לחלוטין שלא לחמאס ולא לחיזבאללה, לא אכפת מחיי אדם. ברור לגמרי שהם גם לא רואים בחומרה מיוחדת את עניין הנזק לנדל"ן, זה רק הכל מבחינתם כלים בשביל להבאיש את ריחה של ישראל בעולם. הכיבוש, לעומת זאת, לקיחת שטח, היא תמריץ ממש טוב לא לפתוח במלחמה, כי אתה יודע שאתה תצא משם עם פחות שטח ממה שנכנסת אליה. אבל אנחנו פה למדנו ואולפנו את די לכיבוש, והכיבוש משחית, וגם שאלה דברים שאסור להגיד. כל הלחצים שהופעלו אלינו, הם תמיד, תנו שטח, תקבלו ערבויות בינלאומיות, תקבלו רשות פלסטינית מפורזת, תקבלו שקט. אבל אנחנו רואים שמה שקורה זה שפשוט כל המדינות וארגוני הטרור שסביבנו רק הופכים להיות חזקים יותר ויותר מבחינה צבאית. אז גם את חושבת שהשמאל בעצם את זה הכתבות שלו דרך התקשורת, המילים כיבוש וכל דברים שאסור להגיד? ברגע שאתה מאייש את כל המיקרופונים בחבר'ה שלך, אז יהיו דברים שלא יגידו אותם. ואגב, עוד משהו, ברגע נגיד, זה לא נכון להגיד שאין ימנים בתקשורת. נכון, אני מסכים. אבל איך אתה יודע שהם ימנים? כי יש להם כיפה על הראש. והם מייצגים את הציון. לא, אין אצלנו שמרנים. זה, אתה יודע, זה לגויים. אנחנו או יהודים או חילונים. דווקא... רגע, ואני רק רוצה להגיד, ואז אתה מקפיד על זה גם שתהיה להם כיפה, ואז אפשר יהיה להגיד, הנה, אתם רואים, יש לנו ימני בטלוויזיה, יש לנו ימני בפאנל, אבל אלה כאלה שהם, בוא נגיד, הם יותר הימין שמימין לימין, הבנטיסטי, אלה שהתרגשו לראות ראש הממשלה עם כיפה, כאילו זה מעניין מישהו, ומי שאין לו ייצוג בכלל, כמעט בכלל, גם בתקשורת המוסדית, בתאגיד, בכאן 11, ברדיו ובטלוויזיה, גם בתקשורת אחרת, בידיעות אחרונות, ב-12, ב-13, זה הזרם הפוליטי הגדול ביותר בישראל, שאתה קראת לו מרכז, יש כאלה שיקראו לו ליכוד, אני קוראת לו הרוב, והוא מאוד נזהרים שהוא לא ישמיע את קולו בצורה שהיא דומה איכשהו לייצוג שלו באוכלוסייה, ויעשו תמיד כל מיני כתבות על מרכז הליכוד, שיבחרו תמיד את האלה שהם כאילו הכי יביכו את המחנה, ולמה? בגלל שבניגוד לציונות הדתית, בניגוד לעוצמה היהודית, בניגוד למפלגות המגזריות, הליכוד הוא באמת אלטרנטיבה שלטונית. אלה יכולים להיות חברי קואליציה, הם יכולים להיות מפלגות אופוזיציה קטנות ומעצבנות, אבל את מי שאתה חייב לנצח, זה את הזרם הליכודי הגדול, המסורתי, המזרחי, הסובלני, זה שיודע מי האויבים שלנו, יודע שיש לנו אויבים ושצריכה להיות תודעת אויב, ולא, אתה לא יכול לאפשר ייצוג, בגלל שהוא התחרות האמיתית. כן. עם השאר אפשר להסתדר, הנה תראה איך הם ילפו יפה את בנט. נכון. הדבר שאליהו יוסיאן, שגם אצלכם מופיע לא מעט, וגם גם היה פה, והוא עזר לי להבין איזשהו הבדל בין מונחים, ואני חושב שמה שאולי מאפיין פה את העניין זה חילוני ליברל, שאין לו את הייצוג הזה. אולי הוא המרכז המבולבל, ואז הקטע הוא שיש את העוד גורם, שהוא הליברליות, הקשר חוץ לארצות הברית לצורך העניין. יש הבדל בין להיות ליברל לבין להתייחס למה שארצות הברית רוצה או מכתיבה או אינטרסים שלה בתור תורה מסיני. זה לא קשור לליברליות. זה קשור לטיפוח קשרי חוץ אל מול ייצור ביתי. לא, אני לא חושבת. תראה, יש סוגיית ייצור אמצעי הלחימה שישראל זנחה, שזו הייתה טעות, זו טעות שאפשר לתקן, זה לא משהו מהותי.
ההסתמכות והכניעה ללחץ אמריקאי, או ההתייחסות ללחץ האמריקאי בתור ערך בפני עצמו, זאת הבעיה. הרצון להיות המדינה ה-51 של ארצות הברית, זאת הבעיה. זה נובע מזה שאתה ענית לשאלה מה אתה יותר יהודי-ישראלי, לישראלי, כאילו, ישות מדינית. מי שמכיר את השורשים היהודיים, מי שקורא את פרשת השבוע, מי שקורא בתורה, שזה, יש הרבה יהודים כאלה אגב, אז הם יודעים שהסיפור הוא של קשר בין משפחה, שזה משפחת אברהם וגלגוליה, תורה וקרקע, מאוד ספציפית הקרקע. שלמעשה כאילו יותר כל המפעל, המצוות והחוקים של התורה, זה הכל, זה ההוראות הכנה וההוראות הפעלה לקראת הכניסה לארץ ישראל, וזה מה שאתם צריכים לעשות בשביל להחזיק בקרקע הספציפית הזאת, שיש לה גבולות מוגדרים. ואם אתה לא מכיר את זה, אז אתה לא מבין למה אנחנו דווקא כאן, שזה עוד שאלה למבחן ימין-שמאל שלי. אנחנו כאן בגלל התנ"ך או אנחנו כאן בגלל השואה? ויש כאלה שחושבים שאנחנו כאן, בגלל שאחרי מה שהנאצים עשו לנו, אז איך אפשר שלא תהיה לנו מדינה? אבל לא, הסיפור שלנו מתחיל הרבה לפני זה, ואתה צריך להכיר אותו. החברה החילונית, זה אין שום דבר שקשור, זה לא ליברליזם. זה שהאוניברסיטאות כופות משטר דעות אחיד בתקופת הרפורמה, משביתות את הלימודים, הסתדרות הרופאים משביתה את בתי החולים, רופאים יוצאים להפגין, ההסתדרות משביתה את המשק ליום אחד, יושב ראש ועד עובדי שדות התעופה בשיחת טלפון אחת משבית את הטיסות לישראל. באיזה עולם מושגים אפשר לקרוא לזה ליברליזם? אני לא בטוחה. אג'נדית, מה שאת אמרת מהאקדמיה, זה, הם מספרים לעצמם כביכול. נכון, שנלחמים בדיקטטורה, בעודם מפעילים משטרת מחשבות ודיכוי, ומיון מאוד קפדני, כדי שלא יגיעו לשורותיהם אנשים שחלילה השקפת העולם שלהם אחרת. ואתה יודע, הם אפילו, אחד הדברים המעליבים שהם לא תמיד טורחים להעמיד טיעונים. כן. אלא פשוט פשיסטית, דיקטטורה, בושה, משיחים. עשית כתבה נורא מעניינת על מה שהיה, איך קראו לזה? המושב באוניברסיטת תל אביב? לא, גם הוא מעניין, אבל סיפורה של שפחה, מה שהיה שם בזמן. כן. כן, שזה היה ממש לקחת אייקון ליברלי מתוך הטלוויזיה המערבית. אבל זה לא היה אייקון ליברלי. מרגרט אטווד כתבה את סיפורה של שפחה, כי היא חששה שהנשיא רונלד רייגן, אחד הנשיאים הגדולים והמצליחים ביותר בתולדות ארצות הברית, ישתית משטר תנ"כי, וזה הכל מהפרנויות והפסיכוזות שלה, הליברלית. איכשהו יצא שרייגן לא עשה את אף אחד מהדברים שהיא חשבה שיקרו, גם איכשהו יצא שכל הזמן נורא מחויב שמה לענייני כל מיני פחדים קמאיים שהם חיים רק במוח שלהם, ואיזו דמוניזציה של הצד השני שמתבססת על בורות גמורה ועל חוסר היכרות וחוסר רצון להכיר אנשים אחרים. אבל בתור נבואה, בתור דיסטופיה, כמובן, היא יצאה דבילית. אבל הספר הצליח, אני קראתי אותו אז. לא ידעתי שיש לו הקשר פוליטי בכלל, נהניתי ממנו, הייתי קוראת כל מיני ספרי פנטזיה, ספרי דיסטופיה לא היו זרים לי. ואז הזניקו את זה מחדש, לכבוד עליית טראמפ לשלטון, בשביל להמשיך את הפנטזיה המגוחכת הזאת, גם על עידן טראמפ. וכמובן זה העיד יותר על המפנטזים מאשר על רייגן או על טראמפ. ופה לקחו את זה, אתה רואה אחד הדברים המגוחכים ביותר במחאה, והיו הרבה דברים מגוחכים. זה הרצינות התהומית שבה הם לקחו את עצמם, לוחמים ולוחמות, והם באמת התייחסו אנשים בורגנים עשירים, מפונקים, היסטריים, לא אינטליגנטים במיוחד, שיוצאים מדי שבת ולפעמים גם באמצע השבוע, לחוג הקולני והטורדני שלהם, ומחמיאים לעצמם על גבורתם, בעוד שלאורך כל התקופה הזאת, חוץ מכמה מעצרים פה ושם, לא הגישו כתבי אישום,
לא עשו להם שום דבר, התקשורת סיקרה אותם במסירות, ניפחה את המספרים של המפגינים, כדי ליצור את הרושם שכל העם איתם, כולם חושבים כמוהם, ואתה רואה את הנשים האלה מתגאות, תפרו תלבושות אדומות, כאילו. וצריך גם, והייתה איזו תפיסה בחוגים מסוימים, שהכרתי, אבל כמובן לא הצטרפתי עליהם, שהאנשים האלה מבטאים כאב, וצריך להרגיע את חששותיהם. ניסיתי לעשות את זה, אבל אז גיליתי שאני נתקלת בקיר של היסטריה ובורות, גם אמרת אפילו, הפסקתי. אמרת קונטרה, שמנדלבליט אמר שעומד להיות פה שפיכת דמים, ואת בעצם אמרת שזה שטויות. תראה, זה לא שהם לא מנסים. כן. אבל... וזה לא שהיה את הסיפור אחרי שהם חסמו את כביש מספר 1 לפני כמה שבועות, ושוטר ומתנדב נדרסו למוות כשהם הלכו לפנות מהכביש את שרידי ההפגנה הזאת. כן. אז אפשר להגיד שלא הייתה שפיכות דמים, אבל זה לא נחשב באחריותם. כן, זה צורם גם לשמוע, אני כן אגיד, אני מכיר את כל הזרם הזה, ואני פשוט, משהו שנראה לי שאת פספסת, שזה בכוונה שלהם, זה שההשוואה, ואני חושב שאת תגידי שזה קשור ליהדות חילוניות, שזה כנראה נכון, אבל הפחד מרייגן כביכול, שעל זה היא כתבה את הספר, נראה לי היא קלעה בול למה שקרה באיראן. ומזה האנשים שהתחפשו לסיפורה של שפחה, הם ניסו להזהיר אותנו מאיראן. לא, אבל היא התכוונה לרייגן. אני מבין מה היא התכוונה. לא, אני אומר, איך מישהי שהיא, כאילו, אתה יודע, אליטה אינטלקטואלית, סופרת מוערכת, רואה את איראן, אבל מה שמדאיג אותה זה שזה יקרה בארצות הברית של רייגן רק בגלל שהוא רפובליקאי. זה מעיד, יש שיגידו, על חושים פוליטיים ותרבותיים חדים, ויש כאלה, מצד שני, שיעידו שמישהי פה היא קצת מטומטמת. אוקיי. ואני אומר, יקרא הציבור וישפוט. מה את חושבת על ישראל, אבל? רייגן בזמנו סבבה. האם עכשיו אנחנו לא קרובים באיזשהו אופן להפוך פה לאיראן? כן, בוודאי, כן. את אומרת שלא. תגיד לי, בוא נגיד ככה. זה הטענה. הסכנה לחירותם של הישראלים היא נשקפת מכיוון מערכת המשפט, שהיא מפעילה אכיפה בררנית ושרירותית. יש אנשים שיחסמו כבישים, היו מקרים של אלימות כלפי נבחרי ציבור, איזו מפגינה שדווקא עם נעמות של דגל בראשו של השר אבי דיכטר, שמו מצור על כנסים, נדמה לי שזה היה של ניר ברקת באיזשהו מקום, שלא לדבר על פוצצו כנסים, אגב, גם באוניברסיטת תל אביב, בגלל שהיו שם אנשים שהם בעד הרפורמה, אתה גם רוצה לדבר איתם, אז הם צורכים עליך, רדפו נבחרי ציבור לכל מקום, כשהם חמושים בזמבורות שלהם ובמנטרות שלהם. כן. מערכת המשפט רודפת עד היום את שפי פז, על גרפיטי. אתה יודע כמה אנשים היו צריכים לעמוד עכשיו לדין בהליכים משפטיים של שנים בעקבות מה שקרה בהפגנות של קפלן בתקופת המחאה, וגם ההפגנות שקורות עכשיו? אז הסכנה לדמוקרטיה הישראלית לא נשקפת מהמפלגות החרדיות, עם כל הכבוד. אבל הסכנה להפוך למדינה דתית, כן. בוא נאמר ככה, ישראל היא מדינה יהודית. אם היא לא תהיה יהודית, היא לא תהיה כלום. היא לא תהיה דמוקרטית והיא לא תהיה שום דבר. היא לא תתקיים. בגלל שאין שום אפשרות שלא לראות את הבעיה של העולם הערבי עם הימצאותנו כאן כעניין דתי. ואם אתה לא תדע מי אתה, אז אתה לא תוכל להיענות לאתגר, כפי שראוי להיענות לאתגר. עכשיו, אני במקרה ממש מבסוטה מזה שבכל העולם כולו, ואחרי שנים 2000 סוף לנדודיי, חזרנו למקום שבו התחלנו לבנות בארץ ישראל קם העם היהודי, בו הוצבה דמותו הרוחנית, אם אני זוכרת בערך את הצהרת. זה נכון, זה נכון. ואנשים שמתכחשים לדבר הזה, מעבר לזה שהם מפסידים, יש לך את הזכות ואת המזל להיוולד לעם שיש לו סיפור, יש לנו אחלה סיפור. ולא כל העמים יש להם איזה רצף כזה סיפורי. נגיד האמריקאים, שזאת מדינה שמושתתת על רעיון,
אז היא באמת, זה אנשים שהם זרמו לארצות הברית מכל מיני מקומות, הם באמת זרמו מארבע כנפות תבל, אנחנו לא, אנחנו זרמנו מהתנ"ך לישראל, אחרי שהתפזרנו על זה. והם התקבצו במקום אחד גדול מאוד בשם רעיון. אז הסיפור שלהם, של אמריקה, מתחיל באמת מהרעיון האמריקאי, מהחוקה האמריקאית. אנחנו משפחה אחת, משפחה, אנחנו סיפור משפחתי, שיש לו סיפור שמשתרע על פני אלפי שנים, שאויבינו יודעים אותו, והם לא אוהבים את הסיפור הזה, והם רוצים שהסיפור הזה ייפסק, וכדאי להכיר אותו. כן. אז העניין של... כשמוסיפים כל הזמן את המדינה היהודית ודמוקרטית, אני אומרת, לא, יהודית זה מספיק לכל מטרה שהיא. והגדרת בתוך הימין-שמאל שלך מקודם, באחת משלושת השאלות, הייתה על האם קרקע חשובה במקום. כן. אז זה, האם את שמה אותם באותו, יש סדר היררכי, או שלמעשה, לפי מה שאת אומרת, הקרקע פה וחיי אדם הם לא שווים? לא היו חיי אדם לא היו שווים, לא תהיה קרקע. זה לדעתי משהו שאנשים לא מבינים. במשך שנים רבות מאוד, היהדות הייתה בגולה, לא הייתה לה קרקע ולא הייתה לה ריבונות. היא הייתה צריכה להרחיב את עצמה, וזה שמר עליה בחיים, שמר על היהדות בחיים. זאת לא... דתות אחרות בנות זמנה, נכחדו, אנחנו לא... אין יותר הדת השומרית, הדת המדיינית. אין יותר אנשים שעזוב שלא זובחים לבעל ולאשרה, גם לזהוס ולנפטון ולהרה כבר לא סוגדים יותר. והיהדות נשארה גם בגלל הרעיון שבא שהוא רעיון נכון, וגם בגלל שהיא התרחבה באמת, היא הפכה להיות פילוסופיה. אבל הייתה פילוסופיה ללא קרקע, והקיום הפיזי שלה, בגלל האירוע הזה, הוא עמד בסכנה לאורך השנים. בפוגרומים, בהשמדות קטנות יותר, כל יהודי אנגליה במאה ה-13 נדמה לי שהם גורשו ונשרפו ונטבחו. שייקספיר שכתב את הסוחר מוונציה, הוא כתב את הסוחר מוונציה על שיילוק, המלווה בריבית היהודי, בתקופה שבה לא היה אף יהודי באנגליה, הוא לא הכיר אף יהודי, היה שהם גורשו משם. ואחרי זה קיבלנו את השואה, אין קיום ליהדות כפי שהיא צריכה להיות, בלי הקרקע. אחרת תצטרך להיות עוד פילוסופיה מיני רבות, ואנשים מאמינים שיקיימו את זה כמיטב יכולתם בכל מקום שבו הם נמצאים. אבל אתה רואה שאירופה, מקום שמאוד לא נעים להיות בו יהודי, יש שם כאילו מסעות סלאח א-דין, בלי מלחמה ובלי כיבוש, רק דרך הגירה המונית, וכניעה של האירופאים לכיסים האסלאמיים שנוצרים שם. ארצות הברית, שיש בה יותר יהודים מאשר מוסלמים, די הולכת בעקבות האליטות בקמפוסים ובתקשורת, שהם בכללים מעדיפים כרגע את חמאס על פני ישראל. נכון. ולכן אני לא... מי שעדיין רוצה לחשוב, זה לא יקרה שוב בצרפת, זה לא יקרה שוב בגרמניה. ואם כן, בטוח, על אחת כמה וכמה וכמה, זה לא יקרה בארצות הברית. והשאלה שלי, אתם בטוחים בזה? עכשיו, מה הסכנות שניצבות בפני ישראל, אנחנו יודעים, והן חמורות מאוד. אבל יש משמעות אחרת לזה שאתה יכול להתגונן בפני איומים שמכוונים ישירות אליך, ולא לחכות עד שיהיה קמפיין נגד הנשיאה של אוניברסיטת הרווארד, שאולי תועיל להתפטר. זה מצב קיומי אחר. את שמה את הסכנה מחיזבאללה וחמאס לצד הסכנה מהתרבות בארצות הברית ובכל שאר העולם? כרגע ברור שהסכנה מחיזבאללה היא חמורה יותר. כן. אבל אני חושבת שבטח אנשים חשבו בפרעות תרצח או פרעות תרפ"ט, שבגרמניה זה יותר בטוח, כן. מאשר לגור בחברון, נגיד. הבנתי, נכון. אבל את אמרת שאנחנו יכולים להיות מדינה שמתבססת על רעיון. אני הייתי שמח אם תסבירי לי למה זה טעות, ובשביל זה אני אשתמש גם ברעיון עצמו, באיך שניגשים לפתור בעיה פילוסופית, כמו שאתה אמרת שזה פילוסופים, שניצבים מול בעיה ואז מחליטים מה יותר.
זאת אומרת, בשאלתי, מה עולה קרקע או חיי אדם, זאת אומרת, את ניצבת מול בעיה. כי אתה מציג את זה בתור דיכוטומיה, שאם תהיה לנו קרקע, אז נשלם על זה מחיר יותר גבוה בחיי אדם. זה הטענה כביכול של בגין. ואני אומרת, לא. תראה, מצרים בשנים האחרונות היא הקניינית החמישית בעולם של נשק. היא הוציאה בעשור האחרון 10 מיליארד דולר, אני חושבת, על חימוש. היא מכניסה כוחות לסיני, היא בונה מגדלי תקשורת ליד הגבול. האויב המיוחס באימונים שלה למלחמה זה ישראל. יש לנו הסכם שלום עם מצרים. נכון. אנחנו ויתרנו על עומק אסטרטגי, אבל מכרו לנו אנחנו היינו מוכנים לקנות את זה, בגלל שתשמע, אנחנו באמת לא רוצים להילחם. ובאמת אני חושבת שגם אנשים כמוני, שאני חושבת שזה שלי, תמיד חשבתי שזה שלי. מה זה, סיני? לא, הכל. פרט ויחידי, כן? סיני לגמרי, לא, סיני שלי, בגלל שהייתה מלחמה שהמצרים פתחו בה, ואנחנו ניצחנו וכבשנו שטח, אני לא רואה שום סיבה להחזיר. זה ילמד אתכם לקח, אל תפתחו במלחמה, לא תאבדו שטחים. אני יכול ברשותך להכניס פה ציטוט שלך, שנראה לי יקלה בול, את נראה לי כתבת את זה גם לאחרונה, מכיוון שבסוף כל מלחמה אנחנו טורחים להחזיר כל פיסת קרקע שכבשנו, אנחנו משמרים במו ידינו את התמריץ להמשך התוקפנות כלפינו. נכון. אי אפשר להרתיע אויב נחוש אם לא גורמים לו לשלם במטבע שיקר לליבו. לא חיי אדם, לא הרס בתים ותשתיות, אלא אחיזה בקרקע שהוא מנסה לכבוש. נכון. כי הם מנסים לכבוש קרקע. זה מה שהם רוצים, גם להרוג אותנו כמובן, אבל לכבוש. הקרקע, והקרקע זה לא גבולות 67, וזה גם לא גבולות 48. ומי שחושב אוקיי, אז אנחנו ניסוג לתוכנית החלוקה. זה שלב, להם יש מטרה אסטרטגית, זו מטרה גדולה, מטרה רחבה, הם נערכים לה כל הזמן, הם מגדילים את הצבאות שלהם, הם מתאמנים, ואנחנו צבא קטן וחכם, צבא הגנה לישראל. אנחנו לכבוש? לא, מה פתאום? גם העניין של יהודה ושומרון, זה כאילו אנחנו נחזיק בשטחים האלה, לא נבנה, לא נתרחב, עד שהם יסכימו סוף סוף לקבל מידינו את הקרקע עם ריבונות. זאת לא נראה לי שיטה אינטליגנטית להתמודד עם אויב שהוא עדיין מחויב להשמדתך ומשלם משכורת לרוצחי יהודים. ואנשים קשה להם מאוד לעשות את הקפיצה המחשבתית הזאת, כי זאת לא קפיצה נעימה. זה גם פשוט אומר שאני לא בוחר, כיף לחשוב שאנחנו יכולים לעשות פה דנמרק ושוויץ. זה כן, נעים לי. נכון. תראה, אין אפשרות. זה חמור מזה. אנחנו, לא זוכרת מאיזה ספר, זה הלנצח תאכל חרב. כן. וכדאי מאוד להקפיד שהחרב הזאת תהיה יותר גדולה מהחרבות של האנשים שמסביבך. לא נעים. אני זוכרת שהייתי באמת צעירה, ממש נערונת, וכל ספר שהייתי קוראת, כל ספר היסטוריה, כל רומן, נגיד היה איזה רומן שמתרחש בצרפת בשנת 1800, ואני יודעת מה מחכה אחר כך. אני יודעת מה מגיע באצטדיון החורף ליהודי פריז, ואחריו אושוויץ. אני קוראת כל מיני ספרים, רומנים על נסיכות שוודיות, על זה ועל נפוליאון, ואני יודעת מה, בסופו של דבר זה מוביל למקום אחד, ואז הגורל היהודי והסיפור היהודי הוא כבד. אתה יודע, על עמים אחרים, אז זה לא ככה. והנחמה היחידה בסיפור הזה זה להגיד, אם אנחנו נהיה חזקים, ואם יהיה לנו צבא גדול ומאומן, וכמו ששרו בשיר הפלמ"ח, כל בחור וטוב לנשק, בחורה על המשמר. כן. זה לא נעים, זה לא כיף. עכשיו אנחנו מערביים, אנחנו רואים סיינפלד, אנחנו לא רוצים להילחם, אנחנו אוהבים את הילדים שלנו, אנחנו יולדים הרבה ילדים, לא ויתרנו על העתיד, אתה רואה גם באירופה וגם במדינות אחרות, גם בארצות הברית, האליטות לא מתחתנות ולא יולדות ילדים, ופה בישראל, באמת תביאו עוד. כולם יולדים, זה לא רק החרדים, גם חילונים, תל אביבים, עם קעקועים ושיער סגול, והגיל באף, עושים ילדים. זאת אומרת, מה, כל מה שיש להבטיח להם, זה שאנחנו תמיד יהיו לנו אויבים שירצו להשמיד אותנו, וזה, ואני אומרת, כן, זה מה שהם רוצים לעשות. כבר כמה וכמה, בוא נגיד, האסלאם, זה משנת 700 לספירה,
כן. 1,300 שנה. כן, זה הם תמיד רוצים. הדרך להרתיע אותם, זה שהם ידעו שכל פעם שהם ינסו, הם יאבדו שטח, ושהצבא שלנו הוא תמיד יותר גדול משלהם. בשביל זה צריך אמונה ממש חזקה במטרה של המדינה היהודית פה. לא, אתה צריך לרצות לשרוד, זה משהו הרבה יותר אינסטינקטיבי. אבל תשובה הרבה יותר פשוטה לזה תהיה, למה אני פה בכלל? וזה נראה לי מה הסיבה שאין לנו מרץ לצורך נכחד כבר מהמפה הפוליטית, בגלל היא לא נכחדה בכלל. אני חושב שהיא כן, כי אנשים, יש כן תופעה של רילוקיישן מאוד תראה גדולה. את מי בחרו לעמוד בראש מפלגת העבודה, את יאיר גולן. כן, יאיר גולן. זה בדיוק זה. העבודה היום היא 7 מנדטים במקרה הטוב, וזה כי האנשים שהצביעו פעם העבודה לפני 10, 15, 20 שנה, חלקם הגדול, לא יודע אם רובו, אבל חלק, לא נמצא במדינה הזאת יותר, כי הוא שואל את השאלה שאת מציבה כרגע, הוא אומר, אז למה שאני אביא את הילדים שלי למציאות הזאת? אני חושבת שמי שלא יכול לשאת את הרעיון הזה, באמת, תמיד היו כאלה כאלה של קצת קשה אז נשברים, או הרבה קשה אז נשברים. וכן, זה לא לרקע לבב להיות ישראלי. את חושבת זאת משימה כבדה. את חושבת שהמשימה הזאת שאמרת, שבעצם החרב שלנו פה צריכה להיות יותר גדולה מהחרב של אויבינו, כן. האם היא אפשרית בפועל פה במלחמה? כן, והייתה תקופה שעבדו בכיוון הזה. עד שהגיעו כל רמטכ"לי השלום, והצבא קטן וחכם, וחמאס מורתע, וחיזבאללה מורתע. עשיתי לפני כמה זמן כתבה על למה קוראים לצה"ל, זאת אומרת, למה זה צבא הגנה לישראל. שיש פה שני דברים. אחד, על שם ההגנה. רצו מאוד להכניס אותו להגנה, וסמל ההגנה משולב שם, וסיכת הממם זה סמל ההגנה. חרב ועלי זית. למה עלי זית? למה עלי זית? כאילו, מה... שלום. כן, מה... תחשוב על צבא שהוא נורא מתקשר, אני רוצה שלום, אני רוצה שלום, אני רוצה שלום. עכשיו, מדינה, אני בעד, אגב, אני בעד חיים בשלום ובשלווה לצד שכנותינו. אתם לא תתקפו אותנו, אנחנו לא נתקוף אתכם, ומדינה פלסטינית לא תקום. והסכמי אברהם עשו את הדבר הזה. אבל חלק מהעניין, גם היה דיון, כי קראתי את הפרוטוקול של ישיבת הממשלה, שבה הוחלט על השם. ועלתה שם שאלה אחד מהפועל המזרחי, שכחתי את השם שלו, שהוא אמר, למה צבא ההגנה לישראל? למה ההגנה? כאילו, למה להתקפה? יש עוד צבאות שלא צריך התקפה, צבא ישראל. צבא הניצחון לישראל. למה לא צבא הניצחון לישראל? זה צבא. כן. ואם יש דוגמה לעוד צבאות בעולם שקוראים להם צבא ההגנה, וזה בן גוריון אומר, כן, הוורמאכט. כן. אז הצבא, תפקידו לייצר ניצחונות, לא ממלכתיות, ולא סליחה שנלחמנו, סליחה שזה... שיר המלחמה הראשון בתולדות מדינת ישראל, לדעתי, זה חרבו דרבו. שבאמת מבטא רגשות לוחמניים ותודעת אויב. כן, יצא כזה שיר עכשיו גם. בסבב הזה יצא שיר מחודש, חרבו דרבו, של איזה ראפר ישראלי. יצאו כמה, אבל זה שבאמת תפס, לפני כמה זמן, בערב שבת, הלכתי לחברים לסעודת שבת, בשכונה בעלת צביון דתי, בתל אביב, שזה נפלא. ועובר שם ממש לפני כניסת שבת, ילד דתי עם חולצת שבת וכיפה שחורה, ומנצל את הדקות האחרונות לרכיבה על קורקינט שטופי. ילד קטן וזה, ושר לו כזה במתיקות, תפי, הבני המלך, חבלה. כן, כזה, בדיוק. כזה. לגמרי. אני אשמח להציב ברשותך, בתוך מה שאמרת, משהו לא יסתדר לי. אוקיי. שאת כן, בשאלות שלך על ימין ושמאל, ענית, שהסיבה לפה היא לא השואה. הסיבה לפה היא... התנ"ך. התנ"ך. כן. אז הפחד שאת מציגה מלהיות היום בחול, כן. הוא איפה זה עומד בהקשר, במה יותר חזק? מבחינתי? כן. אני לא חושבת שיש לי איזה קיום בחול. זאת אומרת... לא, אבל יש סכנה משואה. כן, ליהודים תמיד. כן? אז זה לא סיבה חזקה להיות פה בלי קשר לתנ"ך? לא. אוקיי. אנחנו פה בגלל שזה הסיפור שלנו, וזה המקום שלנו, וזה הבית שלנו, וזה המקום היחיד שבו
אנחנו יכולים לחיות חיים יהודיים מלאים. אנשים נוטים לזלזל במה שנראה להם מובן מאליו. למשל, בזה שאתה יכול ללכת עם כיפה ברחוב. אתה לא צריך לחשוב אם לוותר עליה כשאתה בחול, או לחבוש קסקט, להצניע את המגן דוד, לחשוב פעמיים אם אתה רוצה לשים מזוזה על הדלת שלך בבניין דירות משותף. ושוב, יש לזה מחירים. אני הייתי מעדיפה לא לשלם את המחיר הזה, אבל אני חושבת שבאמת הרעיון היהודי ככל הנראה, הוא רעיון כל כך חזק, שאנשים מוצאים לנכון במשך שנים רבות מאוד להילחם בו, כי יש בו משהו שהוא כנראה חזק כל כך, שאתה רוצה שגם הרעיון וגם אלה שנושאים אותו במשך כל הדורות ייעלמו ויפסיקו להטריד בנוכחותם המוסרית המציקה והמטרידה. כן. זה סותר את הגישות של כל מה שהוא לא ליכוד? לא קשור לליכוד. בסופו של דבר, אנשים יצביעו למי שהם יצביעו. אני לא חושבת שזיהוי עמוק של בן אדם הוא מתבצע על ידי הפתק שהוא שם בקלפי. כי אתה יודע, הרבה פעמים אנשים הם עושים שיקולים אחרים, הם חושבים כל מיני... אני שמח לשמוע את זה, כי זה הרגיש כאילו את צובעת אותי בצבע לפי איך שאת החלטת. אותי ואנשים כמוני. לא. זה לא, זהות עמוקה זה לא הפתק. היא גם, זה אחד הביטויים של זהות. בסופו של דבר, מה אתה עושה עם כל המחשבות שלך. אבל אם אתה ענית לשאלות ששאלתי אותך, כמו שאני עונה לשאלות האלה, ואתה בסוף מצביע יאיר לפיד או בני גנץ, אז באיזשהו מקום אתה לא מחויל כמו שצריך. אבל אני כן יכול להגיע למסקנה שרק לא ביבי. אתה יכול, אבל אז... פה אין סתירה. אבל אז אתה תצביע, אם אתה תצביע למחנה של רק לא ביבי, אתה תקבל את זה. אז אתה תקבל את כל הדברים שענית עליהם בשלילה. כן, אני מבין. אז הפתרון שלי הוא להצביע ביבי. כן. בסופו של דבר, אם אתה עונה לשאלות זה, או למפלגות שלא מחרימות אותו. אז אתה יכול להצביע לחרדים, אתה יכול להצביע לבן גביר, לסמוטריץ'. לא. אתה לא יכול להצביע לערבים, כי אתה לא יכול להצביע למפלגות שהן מתנגדות לקיומה של המדינה היהודית. כן, אני מסכים. אוקיי. ואתה יכול, לפני בחירות, להרים אליי טלפון ולהגיד, אירית, אני מתלבט. אני מרגיש כי החברים הרל"בים שלי שוב החלישו אותי, והם שוב אמרו לי, בושה, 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 ושוחד מרמה והפרת אמונים. תגידי, למי להצביע? ואז אנחנו נעבור על רשימת המפלגות, ואני אראה אם יש משהו שאתה יכול להצביע, שאינו ליכוד כי אתה לא מעוניין, או שבסופו של דבר אני אגיד לך, עזוב דניאל, לך לים, תשכח מזה. כן, זה הפתרון של רוב האנשים בסיטואציה הזאת. אבל הם צריכים לתקן את הטעות של עצמם, ולצאת מהמוד הרק לא... תראה, אם אין רק לא לפיד, ואין רק לא גנץ, ואין רק לא יאיר גולן, לא יכול להיות רק לא ביבי. אבל את יותר מדי מהר אולי, כן. סולחת על מה שקורה פה בכלל. מה שקורה פה, קוראים פה הרבה דברים. אני מחבר הרבה מהם ביחד, זאת אומרת, נראה לי שעצם הלא להסתכל על הגדר, ועצם הלהיות קרוע בזמן שחמאס עושים את מה שהם עשו, קשה לי לא לשייך את זה, כמובן יש את הרדיפה לביבי, אבל יש את זה שהוא שם. ואני חושב שיש לו אשמה ישירה במה שקרה. 100%. יש לו ודאי אחריות מיניסטריאלית, אנחנו שהיועמ"ש תאסרה על מבקר המדינה לבדוק את זה, לצה"ל מותר, אז אנחנו לא יודעים כרגע, אם תהיה ועדת חקירה ממלכתית, יעמוד בראשה השופט בבית המשפט העליון, וגם אותם אנחנו מכירים, אבל סבבה, אני הולכת איתך, נגיד שבאמת נתניהו צריך להתפטר עכשיו בגלל חלקו במחדל הנורא של 7 באוקטובר, שאכן היה מחדל נורא, אני לרגע לא רוצה שתחשוב שאני חושבת אחרת. ואז יש שני סוגים של אנשים. האחד, הרל"ב, שקודם כל הוא מאושר שסוף סוף הוא נפטר מנתניהו. והוא יכול להיות עוד יותר מבסוט אם גם נתניהו יערכו בחירות ונתניהו או יפסיד או יחליט שהוא לא רץ בכלל. ויש אנשים כמוני שיגידו, אוקיי, בסדר,
מה האלטרנטיבות? וכשאני רואה שהאלטרנטיבות הם גנץ ולפיד, אז אני, בוא נאמר ככה, אז פוזיציית הרל"ב ואתה הראש, אתה השם, משכנעת אותי פחות, בגלל שאני אומרת, אם להחליף את נתניהו על אחריותו וחלקו בקונספציה, במחדל, אני יודעת, בשוחד מרמה והפרת אמונים, אני מקבלת במקומו עוד ממשלת שינוי, כן. ואת הקואליציה הזאת, אז איך אומרים אצלנו בעדה? מויכל טויבס. אז אתה יכול להיות זה שמצטרף לתחושת ההישג של אנשים שהם תמיד יש להם תירוץ אחר, שהם רצו שביבי ילך, עוד לפני 7 באוקטובר, וזה היה לך, וזה היה לך בקורונה, שכל ההתכנסויות היו אסורות, אבל להפגין נגדו אפשר היה, ואחרי זה היה השחיתות, והיה הצוללות המתנפחות, והיה זה. המטרה היא תמיד אותה מטרה. אז אם יש איזה פעם שאתה באמת יכול להגיד, אוקיי, בוא נבדוק בדיוק איך צריכה להתחלק האחריות, ומה אנחנו עושים, מי אשם יותר ומי פחות, והדחה של מי תביא יותר תועלת. כי אני עכשיו, מנקודת המבט שלי, אני חושבת שצמרת צה"ל, שהייתה אחראית לכל המדיניות ובניית הכוח, ושלא לדבר על הערכות נקודתית, הזהרנו, את עצמכם לא הזהרתם. אם ידעתם שהמצב מסוכן, אז איפה אתם הייתם? הצבא, ברמת האוגדה. אני יכול לטעון שזה לא קיים בגלל תכתיב מדיני רב שנים. לא צריך תכתיב מדיני, לקונספציה? כן. שיתוף פעולה רב זרועי, כן, בטח. 30 שנה של נסיגה והחלשת הצבא. לגמרי, לא היה, אני גם יכולה להגיד שזה גם חלק מהעניין, אם דיברת על עיצוב תודעה, שאתה לא יכול להגיד, שלא עולה בדעתנו, נתניהו עמד נגד מדינה פלסטינית, למעט מנאום בר אילן, אבל אני אומרת, הוא היה צריך להגיד לאמריקאים מה שהאמריקאים רצו לשמוע, לא אכפת לי כל כך מה הוא אומר, אכפת לי מה הוא עושה. כן. ויכול להיות שאחת הטעויות זה היה שהוא לא יצא בגלוי עם זה שלא לא יקום ולא יהיה, ויכול להיות שהוא גם באמת לא חושב שצריך להחזיק ביהודה ושומרון, ולספח את הבקעה, ובטח שאי אפשר להגיד, היום אסור להגיד עידוד הגירה מרצון למרצחים מעזה ומחמאס, אזרחים ששיתפו פעולה, שבאו לשחוט, שבאו לבזוז, שבאו לאנוס, שבאו להרוג, ששמרו ועדיין שומרים על חטופים שלנו. ואסור אפילו להציע איזו קופרודוקציה בינלאומית שבה מי שרוצה לצאת, שיצא. אסור אפילו להגיד שצריך ללחוץ על מצרים שהיא תפתח את מעבר הגבול ושהיא תקלוט עזתים שרוצים לצאת. אז אני אומרת, כשמדברים על סד האילוצים, גם הפנימיים וגם החברתיים וגם המשפטיים וגם זה שממשלת הימין הייתה נתונה תחתיה בשנים האחרונות, אז בוא נגיד, עצם העובדה שאפשר היה להעביר את הסכמי אברהם ולהזכיר לך, ביום שנתניהו הלך לחתום על ההסכמים מתשעת הבית הלבן, קם היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, עשה מסיבת עיתונאים, ובאותו יום עצמו הודיע שיוגש כתב אישום בלב כבד נגד ראש הממשלה. כתב אישום שהחל בחקירת משטרה, בחוסר סמכות ובניגוד לחוק יסוד ראש הממשלה, שאוסר על פתיחת חקירת ראש הממשלה בלי אישור מהיועץ המשפטי לממשלה. אז זה לא גורם לך לחשוב שאולי בעצם מה? יש לו, כן, אשמה ישירה בצורת יש לו התנהלות המדינית שהוא הוביל, המדיניות. יש לי הרבה דברים שאני יכולה להגיד שהוא היה צריך לעשות אחרת. כן. ואז אני אומרת, בבוא יום בחירות, עדיין. זה העניין האלטרנטיבה שאת אמרת, שאין אלטרנטיבה, זה אני מבין. לא, אני אומרת, יכול להיות שיש אנשים אחרים שלהם יש אלטרנטיבה. אני אומרת, הדרך הנכונה למישהו שרוצה לממש פה מדיניות ימין, לפי הפרמטרים שעכשיו פרסתי, או פרמטרים אחרים משלו, כשהוא יתייצב בקלפי, כשיגיע יום הבחירות, אז הוא יצטרך לזכור את ערימת הפתקים שמונחת לפניו, ולהחליט מי מהם הכי קרוב להשקפת עולמו, ושהוא הכי סומך עליו שיגשים אותה. יש כזה, אין כזה. אם אין כזה, תבחר את הכי טוב מבין כולם. כרגע, אם אתה היית נכנס לקלפי, ואם אתה מתעקש על מפלגה שמתעקשת על רק לא ביבי,
זה משהו שאתה רוצה? לא. נו, אז יש לך הרבה. יש פשוט את, כאילו, כל מה שהיה עם שקמה ברסלר ואהוד ברק וההנהגה של המחאה נגד הרפורמה, היא לא הציעה שום אלטרנטיבה. רק לא ביבי לא פתר את הבעיה של, אוקיי, אבל בסוף יש בחירות וצריך להעמיד שם מישהו, ואף פעם לא היה מישהו. נכון, כי אין להם חזון ואין להם, יש ניתוק מצער מאוד מהשורשים, ששיאו הגיע, תמיד היו את ענייני המאבק בהדתה, שזה פשוט, כל סייעת דתית בגן היית מוצא איזה מישהו שיגיד הדתה, זה מחזיר אותנו פשוט. והשיא של זה היה כמובן פיצוץ התפילות של תפילת יום כיפור, בכיכר דיזנגוף בתל אביב, שזה היה, עם כל הכבוד, אנטישמי, מביש. ושמי שיכול להשלים איתו, או להתייחס אליו בסלחנות, שלא לדבר על לתמוך בו, או להשתתף בו, הוא בבעיה מאוד קשה. ואני איכשהו חושבת שזה אנשים שבסופו של דבר ימצאו את עצמם במדינה אחרת, ואני לא אצטער על לכתם. נראה לי שאני מסכים. כן. טוב, אנחנו די הגענו לשתיים, זה די הסוף. אבל לא דיברנו על דברים כיפיים בכלל. זה מצער אותי. כי אתה, בסך הכל אתה בחור צעיר, אתה לגמרי בגיל שאפשר לדבר על שטויות. מה זאת אומרת? איזה שטויות בא לך לדבר? לא יודע, דברים שזה לא. מדינת ישראל, יהדות או ישראליות, חיזבאללה, חמאס, איומים קיומיים. מה, יש התפתחות אישית לא יודע מה? אפילו מה. מה? באמת, מה? כמו מה? אני כאילו, יש דברים על הפרק. אני צריכה להגיד לך, הנה, למשל, שמעתי בתוכנית החמודה מאוד של פתחי וזמרי, אתמול היה דיון שפתחי התוודע שהוא בגלידריות בוטיק, שהוא תואם את הגלידות. כאילו שהוא לא... התפתח דיון מאוד מעניין, האם זה לגיטימי לטעום גלידות. מה זאת אומרת, לבקש טעימות? אתה כפית? כן, גם לפעמים מציעים לך. ברור. מה זה אתה לגיטימי? תואם גלידות. חייב. לכלא. כאילו, אתה לא יכול להיות מחויב, יש לך גביע גלידה ב-17 שקל. יש לי בעיות מחויבות, זה אולי. זה לא על גלידה? בכללי. קשה לי להתחייב, אני נכנס לגלידה ואני רואה כל כך הרבה טעמים, אני לא יכול להחליט בלי לטעום. זוועה. האמת שזה די פרצה בחוק, שזה אפשרי. לא, תראה, מציעים את זה. זה אגב, בגלל אנשים כמוך, אני שאף פעם אין לי התלבטות, כי אני אומרת, מקסימום אני אקנה טעם שלא יהיה זה, וגם נחיה את הסכנה. אבל בגלל אנשים כמוך, שטועמים 1 ו2 ו3, אני משלמת יותר. למה משלמת יותר? בגלל שזה עולה כסף, כל הטעימות האלה. כי נגמר להם האוכל. לא, כי זה עולה כסף, זה לא בחינם. הם צריכים לתמחר את כל הטעימות. כן, אני מבין. לא חשבת על זה ככה. לא חשבתי, אני אחשוב. הנה, זה למשל נושא, שהיינו יכולים לפתוח. הוא נגמר בדקה וחצי. אוקיי, איפה היית רוצה לגור בחיים בכלל, כאילו, סופי? כנראה אתה מסתכל, עברת מקום, אני יודעת שהגעתם אנחנו מטורקיה. אחים דושי. כן. לא, מהארץ, מאיזה מקום. מושב עין שריד. מושב בשרון כזה? כן, כן. נכון, ועכשיו אתם חלקנו ביפו, חלקנו עוד שם, כן. כן. איפה היית רוצה לגור? היית רוצה לגור בעיר או במושב? באיזה סיטואציה מדינית. אתה לא יודע בכלל אם תרצה לגור בארץ? כן. וואלה, עד כדי כך? כן. למה, בגלל הגורל היהודי שהוא כבד לך? לא, בגלל נשחטים פה אנשים ברחובות. וואלה. הסתכלת צפונה? כן, כל הזמן. המצב שם מחריף. אז כאילו להתנתק מהגורל היהודי ולנסות, וואלה. ואת מבינה, בגלל זה אני שואל שאלות כבדות. אני פה במשבר קיומי. כן, זו משימה לחיות כאן. אני כמובן מקווה שתחליט שזה שווה, אבל... תשכנעי אותי שזה שווה. מה? תשכנעי אותי שזה שווה. אני חושבת ששכנעתי. אני מסכים. החיים הגלותיים הם חיים מופחתים. אתה מוותר על קומה בנפש. אבל אני מוותר גם על משהו נוסף בנפש, שמגיע מהמערב ומהליברלים. המערב בשקיעה ובעיוורון... זה מוזר לי שהימין אומר. בקריסה מוסרית, וגם התרבות שלו לא משהו כבר כמה שנים. יש את הטענות שפה יותר פחות מסוכן, כן, את אמרת את זה גם אז, שאנשים הרגישו שפחות מסוכן בגרמניה מאשר בחברון. ומה הם קיבלו?
אני חושב שכן, עדיין, פחות מסוכן. תראה, המערב נמצא בפשיטת רגל רוחנית, גם של אובדן משמעות לחיים. חיי הסובה שהם נהדרים, וזה תמיד איזה סוג של מטרה ששואפים אליה, של גם איש תחת גפנו ותחת תאנתו, אבל זה, אתה רואה מגפה של התמכרויות לסמים בארצות הברית, כל השפע והיופי והרווחה. משווה את זה לחיזבאללה? אני משווה מלחמה... יש לך חיזבאללה בגדר פה, חמאס פה, איראן שם, זה מטורף. אם אתה מסתכל על דברים בפרספקטיבה יותר רחבה, אז אתה רואה שיש גם דבר כזה של גסיסה מכוערת וממושכת, בסופה קודם כל שלטון איסלאמי באירופה, במקומות שאליהם אתה רוצה לברוח. אבל פה יש שלטון איסלאמי כבר. עכשיו פה קשה, יש פה אתגרים, אבל זה המקום היפה ביותר בעולם, והאנשים הנפלאים ביותר בעולם, וזה שלנו, אין משהו אחר. שאלה אם אתה נלחם על האירוע הזה, ואני מבינה אנשים שלא רוצים להילחם על האירוע הזה, או אפילו להיות פה, אבל... אירופה של לפני מלחמת העולם הראשונה הייתה מקום נהדר. ואז באה מלחמת העולם הראשונה והרסה הכל, ואז באה מלחמת העולם השנייה וחיסלה את מה שנשאר מזה. ועכשיו אנחנו נמצאים במקום שבו אני לא רואה, זה רק אנשים שרוצים שיעזבו אותם בשקט. זה חולשה מעצמה, את אומרת. וזה אנשים שהם פשוט, אתה יודע, נסגרים בבית, רואים טלוויזיה, לא מתחתנים, לא ילדים, אין להם על מה להילחם. מה זאת אומרת? למה ישר זה האנשים? כי כשאין לך על מה... אין משמעות, את אומרת. אין משמעות. אובדן המשמעות. יש אובדן משמעות. נגיד, כשאתה בונה חברה חדשה, אפילו אם אין לך איזו מלחמה גדולה או משהו כזה, יש לך אתגרים, יש לך עשייה, אתה יכול להסתכל ואתה רואה את ההישגים שלך. מה יכולים להיות ההישגים של אנשים מהשכבה שלך במערב? אוקיי, קריירה אישית, אתה יכול להשיג. ראית את מייקל ג'ורדן פעם? ראיתי את מייקל ג'ורדן פעם. הוא עושה דברים שאני לא אצליח לעשות בחיים. אתה מייקל ג'ורדן? אין סיכוי. אתה רוצה להיות שייך לאן שהוא? יכולים לממש כל מיני פוטנציאלים, אבל אז תגלה שהילדים שלך ואתה, כאילו אתם אזרחים של שתי מדינות זרות שונות, עם עולם ערכים אחר, אם יביאו לך חתנים וחלות שהם לא מהדת שלך, ואתה תגלה שאתה איזה סוג של נצר אחרון, ושאתה לא שייך לשום מקום. יכול להיות שזה מחיר ששווה לך לשלם, אני לא מנסה לשכנע אותך. אני מרגיש את זה פה. אז חבל מאוד, אז אתה מפספס המון. אני בטוח. אתה מפספס המון. זה אומר שאני חושבת שאתה צריך יותר להכיר את העם שבתוכו אתה חי. אני חווה את זה עוד ועוד בזכות הפודקאסט, אנשים אומרים לי... לא, הפודקאסט אתה מקבל אנשים שהם, אתה יודע, שהם יכולים להיות בפודקאסט של שעתיים. מה זאת אומרת? זה לא זה. זה לא זה. זה לא זה. אבל תשמע, מה אני אגיד לך? אני, א', מקווה שתבין שיש חשיבות לבית, ושבית יקר צריך גם להילחם עליו ולהשקיע בו, למרות שמאוד מסוכן לפעמים. אבל, אם זה קשה לך מדי, אז רק אני מבקשת, כשאתה מהגר מכאן, אל תשמיץ אותנו מבחוץ, זה הכל. אני לא יודע איך לענות על זה, ברור. טוב, בינתיים אתה עוד כאן. בטח, ואני גם פשוט שאלת אותי מה התוכניות, אני בדיוק בכזה עוד מעט בן 30, אז השאלות הגדולות האלה של כזה, זה מחייב התשובה הזאת או הזאת, אז אני לא יודע מה אני... לא צריך להתחייב, זה לא שאני אבדוק אותך אחר כך. ברור, אני מבין. אבל אני לא מצפה להרבה מהאנשים שתואמים גלידות. בדיוק. אפשר לחשוב. אני מקבל את הטיעון. העניין עם מה השאלה המהותית שאם היית יכולה לענות עליה, יש לנו עוד איזה כמה דקות שתנצח לי את השאלה, למה האם שווה בכלל להיות פה, זה שאני מסתכל על השטח, אני פורס את המפות, ואני חושב שהסיכוי שלנו הוא שואף לאפס. גדלת בבית חילוני בטח. ברור. אוקיי, בסדר. אז אתה לא מבין שאנחנו חיים... אז אני יכול לחשוב רציונלית. לא. לא בטיעון שמישהו לא. אני בן אדם מאוד רציונלית. לא, אבל אני נתתי טיעון רציונלי, ואת אמרת לי זה בגלל שאתה לא מספיק רוחני או משהו. לא, לא רק רוחני, נראית לך רוחנית, לא. אז באיזה קטע? זה, לערבים ולאיראנים יש תפיסה היסטורית,
ויש תחושה היסטורית ומכירים את ההיסטוריה, והם גם מסתכלים קדימה במרווחים היסטוריים. המטרה שלהם היא לא לעוד 5 חודשים או עוד שנה או משהו כזה. יש מטרה, והם מוכנים לחכות, והם מוכנים להשקיע, והם מוכנים שתהיה להם סבלנות, והם מוכנים לסבול סנקציות מהמערב. הפלסטינים מוכנים גם לסבול אבדות ולמות ולהיהרג ולוותר על כל מנעמי החיים המערביים שהם היו מקבלים בשנייה אחת אם רק היו מסכימים להפסיק להרוג אותנו. בדיוק. ומי שחי, והוא מכיר את ההיסטוריה רק מהשנה שבה הוא התחיל לקרוא עיתונות או קצת ספרים דוקומנטריים, אז באמת, אין לו רצף, הוא לא מבין מה התהליכים שהביאו אותנו לפה, ואיזה תהליכים יוציאו אותנו, וכמה זמן הם צריכים להימשך. מי שמכיר יותר את ההיסטוריה היהודית, קודם כל, אתה קורא בתורה ואתה קורא על משה ועם ישראל, אנחנו תמיד היינו כאלה. תמיד היינו כאלה. תמיד היינו כמוני ותמיד היינו כמוך. זה הדיון תמיד, בגולה או לא? תמיד ככה. כן. ואתה מזהה את הטיפוסים שם, אתה מבין שאלה השאלות והבעיות שליוו אותנו תמיד. איפה נהיה ובאילו תנאים. כן. ועל מה אנחנו מוכנים להילחם, והאם המסע והמלחמה שאחריו שווים את זה, ומה צריך לעשות כדי להחזיק במתנה הזאת שאנחנו מקבלים, שזה ריבונות על קרקע, עם חופשי בארצנו. וגם המדינות שאתה רוצה לברוח אליהן, ולחיות שם בביטחה... מה עם אלה שאני רוצה לברוח מהן? שנייה. גם המדינות הללו, אתה תופס אותם באיזו תקופה היסטורית, אחרי שהם גמרו מלחמות אזרחים עקובות מדם, וכיבושים עקובים מדם, או מלחמות אזרחים עקובות מדם, או גם וגם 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 וגם, מלחמות עם אויבים, ואתה יכול להיות שבאמת אתה תחיה כמו יהודי נודד שפשוט מהגר, מקופץ במקום בתוך אחד לשני. ככה מרגישים יהודי הגולה היום. או שאתה מבין שיש לך את המקום שלך, המקום היחיד שא' יש לך תביעת בעלות עליו, היסטורית, אגב, לא רק מהתנ"ך, אלא מעצם ההיסטוריה של היהודית בארץ ישראל, שאם נגיד שואלים הפלסטינים אם אנחנו נקבע מי צודק לפי מי היה שם קודם, אנחנו היינו קודם. אני מבין את כל זה. כן. רק השאלה שלי... אתה אומר, אני רק לא רוצה להילחם. בסדר. לא, אני רק לא רוצה, יחסלו אותי כליל, כי זה לא פחות. אז קודם כל... את יודעת את המספרים של מה שבפועל קורה, ואת מקשיבה לאנשים שבביקורות על צה"ל, שמראים כמה הוא לא בכיוון? כן, ואני חושבת שזה גם מלחמה קשה כזאת, אנחנו ננצח אותה. ואני גם חושבת שחלק מהמלחמה הזאת, אם היא תפרוץ, ואיך היא תתנהל, ואיך היא תסתיים, היא מאוד תלויה במה אנחנו נעשה בעזה, ואיך נכריע את המערכה העזתית. אבל אני גם חושבת אם אתה בונה על איזה חלון הזדמנויות בחול, שאליו אתה תקפוץ כל פעם שתהיה סכנה, יש אפשרות לחיות ככה. יש סיפור שאני לא... על איזה בריטי אחד שאחרי מלחמת העולם הראשונה, שהוא ראה את הזוועה ואת החורבן הנוראי של אירופה, והוא ראה שבאמת זה... אפשר היה להימלט מהמלחמה הזאת לשום מקום. אז הוא החליט שהוא כן רוצה להימלט, והוא חיפש ועשה מחקר על המקומות שבהם לא היו מלחמות, גם לא היו מעורבים בהם במלחמת העולם הראשונה, והחליט לברוח למקום שהוא גילה באמת ששם אפשר לחיות שם, אבל שהסבירות שתפרוץ שם מלחמה היא לא זה. ונטע את אוהלו ובנה את ביתו באיוג'ימה, באוקיינוס השקט. כן. ואז הגיעה מלחמת העולם השנייה. אבל יש עוד עניין שפייגלין קרא לזה פה, שאנחנו עם הנצח כי נגענו בנצח, ואולי הוא עשה בחינה לא טובה, כי הוא לא זכר את מה שאנחנו יודעים בתוך כל השנים שלנו, שאת דיברת עליהם מקודם, מיציאת מצרים ועד היום והכל, שזה שנים שבהם ראינו מדינות קמות ונופלות, ורעיונות כאלה לוקחים, ורעיונות כאלה לוקחים, ואנחנו נשארנו עדיין אנחנו. אנחנו העם היחיד שחזר... באמת שחזר לנחלת אבותיו. אבל בלי קשר והחיה את השפה העברית, את שפת התנ"ך. אבל יש גם את זה וגם את ה... זה לא רק מחובר עם הארץ. דניאל, אני לא אמרתי שזה לא קשה. מי הירא ורך הלבב?
יעלה על מטוס, וזה נראה אם... וישלם את המחיר הגלות. אולי בתוך איך שאנחנו מסתכלים על מדינות, אנחנו יכולים להבין שזה גם יכול לקרות למדינת ישראל. כן. זאת אומרת, מדינת ישראל אולי נתפסה מה זאת יכול לקרות? ברעיון מדיני, והיא קורסת מתוך עצמה. דניאל, זה כבר קרה פעמיים. בדיוק. כן. מזה אולי שווה לברוח. ברחנו, ותראה מה... והשמידו אותנו, ואז חזרנו. הבנתי. חזרנו למקום שבו בנינו את ביתנו. עכשיו, אתה יכול להסתכל ולהגיד, נכון, החיים פה מסוכנים, וכבר פעמיים גלינו מארצנו. אוקיי. ואתה יכול להגיד, פעמיים גלינו מארצנו וחזרנו. ונלחמו בנו וניצחנו. לא מימשנו את הניצחון הזה. לא מימשנו כמה ניצחונות שלנו, זה נכון, אבל יש לנו עקומת למידה מסוימת, ויכול להיות שבסיבוב הבא אנחנו נשכיל להיות הרבה יותר ערוכים, והרבה יותר חמושים, והרבה יותר נחושים, הרבה יותר יהודים. וזה עניין גם של רוח ואמונה בצדקת הדרך, ואני לא אומרת את זה בתור קטע רוחני, אני אומרת את זה בתור אירוע אסטרטגי. כמו שאם יש ממשלת חירום, מסתכלים עלינו מבחוץ ואומרים, אוקיי, גם המערב אומר, יש לנו פה גם מפלגות קואליציה וגם מפלגות אופוזיציה ומאוחדות במלחמה הזאת, והייתה תקופה שהם היו עושים מסיבות עיתונאים משותפות, שזה היה חשוב מאוד, וזה אומר, זה עם שהוא עומד מאוחד. יש לזה השפעה אסטרטגית, ויש השפעה אסטרטגית לזה שאתה יודע שאתה צודק, שאתה נמצא כאן בגלל שמגיע לך להיות כאן, בטח יותר מכל אחד אחר שיש לו תביעה על המדינה הזאת, שאתה יודע שזה הבית שלך, שאתה יודע שכאן הריבונות שלך, וכאן הגאווה שלך, וכאן הדת שלך, וכאן ההיסטוריה שלך, גם לפני הקמת מדינת ישראל וגם אחריה. ובן אדם שמאמין בזה, הוא נלחם באופן הרבה יותר מוצלח ונחוש. זה אסטרטגי. זה לא קטע של סדנאות. אני לא בעניין של סדנאות. זה לא הקטע שלי בחיים. זה עניין של רוח לחימה שמגיעה ממוטיבציה כזאת. יש רוח לחימה בגלל שאתה יודע שאתה נלחם על מה ששלך, ואתה נלחם על האחים שלך, ואתה נלחם על הבית שלך, ועל ההורים שלך, ועל הילדים שלך, ועל בניך ובנותיך, שנמצאים עכשיו בשבי החמאס, ואתה מחויב לזה, אתה רוצה לעשות את זה. זה שחיילים, שלוחמים צעירים, הולכים לשחרר חטופים, שהם שחררו את 3 חבר'ה לפני כמה חודשים, זה שקוראים להם יהלומים, הם באמת מרגישים שהם יהלומים. כן. שאומרים ל3 חבר'ה שעכשיו שחררו, אנחנו אוהבים אתכם. והם באמת אוהבים אותם. זאת באמת אהבה. אני לא חושבת שיש הרבה מקומות בעולם שככה אוהבים את אחיהם בצרה ובשביה. אני חושב שכן, אבל... אוקיי. קח מקל, קח תרמיל. כל הגליל, לא נשאר גליל, אבל... בסדר, אוקיי. מקום אחר אולי. לא, זה עכשיו זה סתם, באמת היה לי חזק מה שאמרת, ואני גם באמת לוקח את זה ברצינות, ואני מקשיב לטענות, וזה באמת מחלחל, אני חושב ככה. וגם תלך, תשמע, אתמול היינו בפאנל של הפטריוטים, נסענו למחלקת השיקום ללוחמי צה"ל בתל השומר. וזה ראיתי, נכון. עכשיו, לא פירטתי שם. אתה רואה שם את כפיר זר, שהוא הפצוע הכי קשה במלחמה הזאת לדעתי. וואו. אחד שחטף טיל לתוך הטנק, אחד גם כן, שחיפש ב7 באוקטובר, בחור נשוי עם ילדה קטנה, הלך לחפש יחידת שריון שתקבל אותו אליה. אני מדברת על דברים כאלה. ושם נפצע, הוא שאף לא רק עשן, אלא גם חומרים רעילים שהיו בתוך הטנק. הוא היה מורדם ומונשם במשך 3.5 חודשים. הפציעות שלו ביד וברגל, הכוויות, התיישבה על זה איזו פטריה קטלנית, הכניסו אותו לכמה שבועות בתא לחץ באסף הרופא כדי להיפטר מהפטריה. ואז הוא היה מחובר למכונת אקמו שעשתה בשבילו את כל הפעולות, לא הצליחו לשקם את הריאות שלו, והשתילו לו בסופו של דבר את הריאות של לוחם צה"ל, דור זימל. וואו. השם יקום דמו, שהוא נהרג מפגיעת כטב"ם בצפון. אתה רואה את הבחור הזה שנמצא בשיקום, הוא מסדרות, ואתה שומע איך הוא מדבר, והוא רוצה לחזור להילחם קודם כל.
הוא עדיין בשיקום, וזה עוד ייקח זמן. צלף מגבעתי, רפאל, שחטף קליע 05 מצלף פלסטיני בעזה, שהושיב על הכוונת שלו כמה לוחמים, וחוסל אחרי כמה ימים בסופו של דבר, ושהקליע פילח את האפוד הקרמי שלו, גם את האחורי. וואו. אז הוא נגיד עכשיו כרגע הוא מינוס טחול. ושאלנו אותם, כאילו, מה תעשו אחרי השיקום, אחרי שתצאו משם? הוא אומר, אני הולך ללבנון. כן. והחבר'ה שם, החבר'ה האחרים, כולם לוחמים, אומרים לו, טוב, נו, בלי טחול, זה משקל קל יותר. עכשיו, זה לא משהו שמגיע ממחשבות על נוחות ועל חיים קלים. זה מאהבה לחברים שלך, לפלוגה, אתה יודע שאתה מגן על משהו שהוא חשוב ושהוא יקר ערך. כן. וזה מגיע מדברים שהם איכשהו קצת יותר גדולים, בוא נמצא איזה מקום למיצוי הפוטנציאל שלי. כמו שאמרתי לך בהתחלה, בהקשר אחר, מיצוי הפוטנציאל שלי, האישי, זה להיות עם חופשי בארצי. זה ללכת עם תליון מגן דוד או תליון ארץ ישראל, וללכת לבית כנסת בלי שיש שם הבטחה כבדה, ואני זוכרת לפני 10 שנים יותר, הייתי באיזה סבב הרצאות בשיקגו, והלכתי בשבת לבית כנסת, הזמינו אותי לבית כנסת בשיקגו, ושם, אתה יודע, לפני כל האירועים האלה, זה היה מתי? 2019? יכול להיות שאז, לא יודעת. בבית הכנסת, שני שוטרים על אזרחי, חמושים, משטרת שיקגו, שזה החלטורה שלהם, שהם שומרים על בתי כנסת. רק כי זה בית כנסת יהודי בחול. כן. גם זה משהו שיכול כאילו להנמיך את רוחו של אדם באופן שיטתי ושוחק, ומדווחים ישראלים, שמאלנים וזה, שחיים בחול, ובממסד האקדמיות שלהם, הם מרגישים ממש סבבה שם וזה, ואחרי 7 באוקטובר מתייחסים אליהם כן מצורעים, וכבר אין להם יותר חברים. גם זה לא עם חופשי בארצו. זה לא עם חופשי, זה לא אדם חופשי. כן. אבל שוב, לכל אחד, מי שר את זה? ליאור נרקיס ושלומי שבת? לכל אחד השיקולים שלו. בבקשה. כן. לגמרי. אתה רואה, זה לא ליברלי מצידי? זה כן. בבקשה. ומוערך. טוב, אנחנו יכולים להמשיך את זה לנצח, אני מרגיש שזה באמת נהדר, אנחנו צריכים לסיים לצערי. אז ממש תודה, עירית לינור, שהתארחה. תודה, דניאל. היה נהדר. יופי.